תודה לכל מי שהגיע לאירוע השקה של ספר מיטל, טכנולוגיות למידה בהשכלה הגבוהה. אנחנו מאוד מאוד שמחים ונרגשים בהשקה הזו, בזה שהספר יצא לאור אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה של פעילות, של צוות מאוד גדול, שעבד בשיתוף פעולה והוציא תוצר כזה. הוא גם כמובן מקוון, וגם אתם רואים אותו כאן. הוא ספר שכרגע יהיה גם בארט קופי, בעיקר בספריות. ואנחנו שמחים על האירוע הזה, שמחים שאתם כאן, אנחנו שמחים שיש לנו קהל גם רחוק וגם קרוב, שבכל זאת הצלחנו להביא גם אנשים אלינו לכאן, ואנחנו ממש נרגשים מהיום הזה. אני רוצה לספר על ההקשר הרחב של יום העיון, או של בעצם הספר הזה בהקשר הרחב של פעילות מיטל, ולראות איך אנחנו ממשיכים ומפתחים את הנושא הזה סביב מרכז מחקר ומידע שאנחנו רוצים לקדם במיטל. חלקים ממנו כבר קיימים, חלקים כבר פעילים, אבל אנחנו רוצים להמשיך ולפתח את הנושא הזה עם הקבוצה שכבר פעילה איתנו, ועם קבוצות נוספות שאנחנו מקווים ומצפים שככה תצטרפו לעשייה הזאת. אז אני רוצה קצת לספר על הנושאים האלו, ובהמשך אנחנו נחשוב איך ביחד מקדמים אותם. כמובן אתם מכירים את החברים שלנו, מיטל היא גוף בין מוסדי, שהחברים עם המוסדות ובעצם אתם הקהל שלנו והקהילה שלנו. שותפים, מגוון רחב של שותפים, כפי שאתם רואים, זה גם נושאים, גם חברים מקידום ההוראה וגם קבוצות העבודה שלנו וכו' וכו'. אני לא נכנס לנושא הזה כרגע, אבל אתם מכירים את הפעילות שלנו. פעילות מיטל היא פעילות רחבה ומגוונת, אנחנו פעילים בהמון המון תחומים. היום אנחנו מתמקדים במרכז המידע והמחקר, ואני רוצה לצלול אליו פנימה ולראות איך אנחנו ואיך המוסדות שותפים יותר ויותר לפעילות האלה, איך הספר משתלב שם ומהם התוכניות שלנו לעתיד, שאני חושב שיש מקום לפעילות הזו ולגוף הזה בצורה הרבה יותר רחבה, ואנחנו רואים איזשהו עוגן שהספר הזה יכול להוות, אבל יש פה המון נושאים מסביב. קצת על החזון שלנו. החזון מדבר על, אנחנו כמיטל רואים איזושהי חשיבות מאוד רבה בקידום המחקר, ובעצם ליצור פה איזשהו גוף ידע מרכזי. יש פה המון פעילות של מחקר, המון פעילות, סביב כמובן טכנולוגיות למידה, ופעילות שילוב טכנולוגיות בהשכלה הגבוהה, בפעילות האקדמית, ויש פה המון פעילות של המון גופים והמון גורמים, ואנחנו רוצים ליצור איזשהו גוף מרכזי שירכז את כל המידע הזה וישלב אותו ביחד ויציע אותו לציבור ולקהל בצורה הרבה יותר עניינית, וליצור פה גוף ידע שאנחנו ביחד חושבים שיש לו מקום מרכזי לפעילות שלנו. בשנים האחרונות אנחנו מקדמים את המרכז הזה, שכולל בעיקר דוחות וכולל ניירות עמדה וכולל מחקרים. לא הכל מיושם ולא הכל מבוצע, אבל חלק מזה קיים בצורה זו או אחרת בפעילות של מיטל, ואנחנו היינו רוצים מאוד להרחיב אותה. גם לנושאים שאנחנו עדיין לא נוגעים בהם, וכמובן באיזושהי חשיבה משותפת איתכם לעשות את זה ביחד. כשהמרכז יהווה מקור מידע לפעילות הלמידה המתוקשבת במערכת ההשכלה הגבוהה ויציג תמונת מצב עדכנית. היום קשה מאוד לדעת מה תמונת המצב, אין סקרים, אין דוחות בין מוסדיים, ואנחנו היינו רוצים שבסופו של דבר יהיה פה איזה מרכז ידע שיאפשר לרכז את המידע הזה וגם גם במידה מסוימת לקדם אותו. אז זה החזון שלנו. אנחנו מדברים לא מעט על נושא של מרכז מחקר ומידע, ואני חושב שיש לנו לא מעט מרכיבים שיכולים להיות חלק מהפעילות הזאת. קבוצות העבודה שלנו הן מגוונות ורחבות וכולי, אבל אני רוצה להתמקד בצוותים המובילים, והפעילות של צוות המחקר היה חלק מהצוותים המובילים, שאנחנו רואים פה את מחקר המידע, מחקר ומידע, וזו הייתה פעילות של שנתיים וחצי שלוש, שהובילה לספר הזה, ושוב, זה חלק אחד ממגוון רחב של פעילויות. יש צוותים נוספים שפעילים, וגם אותם אנחנו נרצה לפתח, אבל זה לא ליום הזה. קצת על מה יכלול או מה כולל המרכז הזה. כשאני אומר יכלול או כולל, הכוונה היא שחלק מזה כבר מיושם, וחלק מזה אנחנו רוצים ואנחנו מתכננים ליישם אותו בתקופה הקרובה, ולכן אני חושף אותו פה כדי שביחד נחשוב איך עושים את זה. אז כמו שאמרנו, המרכז יספק תמונת מצב עדכנית על הלמידה משולבת טכנולוגיות.
ברמה הבין מוסדית, על מנת בעיקר לסייע לקבלת ההחלטות, כיווני פיתוח, מרכז הידע, ריכוז וכו' וכו'. ומה כולל המרכז הזה, או הרעיונות שנמצאים סביב המרכז? סקירות טכנולוגיות, המלצות על דגמי הוראה, מגמות בלמידה, כלים, חדשנות טכנולוגית וכו'. מסמכי עמדה, דוחות, מחקרים, המציגים כיווני פיתוח ומגמות בלמידה. קרן המחקר, למי שזוכר ומכיר אותה, קרן המחקר של מיטל הייתה פעילה עד לפני 4-5 שנים, אפילו 5-6. יצאו משם לא מעט תוצרים, אנחנו נראה כמה דוגמאות לזה, ואני חושב שזה חלק מהפעילות שאנחנו יכולים לקדם שוב ביחד ולהפעיל את הקרן הזו. היא עשתה דברים מאוד מאוד יפים, היו תוצרים מאוד משמעותיים, ותכף נראה כמה דוגמאות מעניינות. ריכוז דוחות וסקרים, בין מוסדיים, מוסדיים, סטטיסטיקות, פעילות, הדברים האלה נעשים וקורים בלא מעט מקומות, ואנחנו רוצים להרחיב את זה, ובעצם ליצור פה איזשהו ריכוז של הפעילויות האלה שמתבצעת גם במוסדות, בהיקפים מאוד משמעותיים, והיינו רוצים לחשוף אותם או לשתף את הקהל הרחב. וריכוז מחקרים, אני חושב שהספר הוא חלק מזה, ריכוז מחקרים בתחום הזה שעוסקים בטכנולוגיות למידה, הנושאים האלו הם חלק מהפעילות. אז זה פחות או יותר מה כולל המרכז שלנו, קצת על אולי קצת לעומק של חלק מהדברים, קצת להבהיר אותם, אבל אנחנו רואים שיותר ויותר מחקרים שבוצעו בתחום הלמידה המתוקשבת ומומנו בקרן מיטל, היינו רוצים שיהיו נגישים. הפרוסידינג של כנס מיטל שיהיה נגיש ושיהיה אפשר לחפש שם וללמוד דברים. ובעצם אם אנחנו ככה מסתכלים על התמונה הכוללת, לחבר בין המחקר לפרקטיקה. ואני חושב שזה אחת המטרות המרכזיות של הפעילות של המרכז הזה. יש פה המון מחקרים שנעשים בתחום, המון פעילות ברמה המוסדית, אבל הפרקטיקה לא תמיד נהנית מזה, והיינו רוצים לעשות את החיבור הזה. אז כמו שאמרנו, ריכוז מחקרים שנעשו, הספר הוא דוגמה אחת לזה. דוחות סקרים בין מוסדיים, סטטיסטיקות של פעילות הלמידה המקוונת במוסדות, כל מוסד, את הבדיקות שלא פנימה בתוך המוסד, היינו רוצים לעשות את זה ברמה הבין מוסדית. הוצאנו שאלון אחד או שניים לפני שנה, שנתיים. זה אתגר לא פשוט, אבל אני חושב שאם יהיה פה פורום שמבין את הערך של זה וחושב ביחד איך לעשות את זה, לקדם את זה ברמה הבין מוסדית, אז יש לזה ערך אדיר ואפשר לראות מה עושים במוסדות אחרים וללמוד מזה לא מעט, גם הצלחות, גם כישלונות וכולי. סקירות טכנולוגיות, הנושא הזה הוא נושא שהוא, אני חושב שיושב בפעילות של מיטל בצורה מאוד מאוד אדוקה. אנחנו רוצים שכל טכנולוגיה, לא רק נציג את השימוש בה ואת ההסכם הקונסורציום ואת הצדדים האדמיניסטרטיביים טכנולוגיים, אלא באמת לתת פה איזשהו case study, ניסיון, הצלחה של, של מרצים, של מוסדות, של, של שותפים שיישמו את זה, ובעצם ניצור פה סקירה הרבה יותר משמעותית למי שניגש אליה. ניירות עמדה. ניירות עמדה, אני חושב שיש פה, את ניצה שזה נציגת הפורום, ויש פה אותנו את האנשים שעוסקים בטכנולוגיות למידה, ויש את קידום ההוראה. אני חושב שביחד, אם אנחנו נגבש כמה, מספר נושאים שאותם נרצה לגבי סביבם ניירות עמדה בחשיבה משותפת, ואיתם לגשת לרשויות, רגולטור וכולי, יש פה הזדמנות מאוד משמעותית לקדם נושאים שלנו כקהילה חשוב לקדם, ואני חושב שזה אחד מהנושאים שנרצה לעשות ביחד עם השותפים. וכמובן, פורטל מרכזי שירכז את, את כל הפעילות הזו, יאפשר חיפוש, יאפשר גישה, יאפשר קטלוג וכולי. רק להזכיר את התוצרים של קרן, המחקר, מי שזוכר אותה, קרן המחקר התחילה, הוקמה ב-2002, כמו שאמרתי, הייתה פעילות עד 2016-2017, אבל אפשר לראות פה את התוצרים, ומה שחשוב לראות זה מי זכה בקרן, שוב, היא לא הייתה קרן עם הרבה כסף, אבל הייתה, נתנה פה איזה תמריץ, יש פה לפחות חמישה אנשים שנהנו מהקרן הזו, היו דוחות סיכום שאנחנו נהננו מהם בפעילות שלנו, והיו פרסומים, לא מעט פרסומים, גם בכנסי מיטל וגם כלפי חוץ, ואני חושב שזה חלק מהתהליך הזה, לעודד את, את הפעילות הזו, ובסוף בסוף התוצרים של זה מגיעים גם החוצה לפרסומים במאמרים ובז'ורנלים מקובלים.
מילה על מה שקרה בקורונה, אני חושב שכולכם מכירים, אבל המרכז מידע הזה היה מאוד מאוד חשוב וקריטי בפעילות הזו. הוא היה מאוד פעיל בתקופת הקורונה, היו לא מעט נושאים שעלו שם ברמה בין מוסדית ועזרו מאוד למוסדות, אני יכול לספר על זה, על המון מקרים והמון אירועים שהיו לנו, שבעצם המרכז הזה גם אסף וריכז את הידע הזה מהמוסדות, וגם הפיץ את זה לאחרים, וגם ריכז איזושהי חשיבה משותפת כדי באמת לראות איך אפשר לקדם, וזה חלק מהפעילות הזאת שבעצם יש פה מרכז ידע שנותן מענה ממגוון רחב של פעילויות. אז זה בגדול המרכז, זה התוכנית שלנו וזה החזון שלנו, אני מקווה שאנחנו ניישם עוד נדבך ועוד נדבך בתקופה הקרובה ביחד איתכם, ובעצם בסוף יהיה פה איזשהו מאגר ידע מרכזי שאפשר באמת להשתמש בו גם ברמה, גם ברמת הקהילה וגם ברמת מקבלי ההחלטות, כך שיעזור לנו ביחד. וכמובן זה הספר, ידברו עליו עוד היום לא מעט, אנחנו רואים פה את הכותבים, אני לא אכנס לזה כי אני משאיר את המקום באמת לאחרים שידברו עליו, אז אנחנו מאוד מאוד מודים וגאים בספר הזה, ואנחנו מודים לקבוצה שהייתה פעילה, קבוצה זמן ארוך, ותודה לצוות, כמו שאומרים, דוקטור ענת כהן, יושבת איתנו, חלק גדול מהפורום יושב פה, יו"ר הפורום, פרופסור מירי שנפלד, חברה בצוות, פרופסור גלעד רביד מאוניברסיטת בן גוריון, פרופסור רון בלונדר, פרופסור אלונה פרקוש ברוך, מהמרכז האקדמי לוינסקי וינגייט, נכון? אני צודק? כן? יפה, זה המונח החדש או השם החדש, דוקטור חגית משר טל, אפרת שושני ואני כמובן נהנה מכל הפורום הרחב הזה. אני גם רוצה להודות לחברים שלנו במיטל, או להנהלת מיטל, סליחה, מחבה, פרופסור אייל יניב, יור מחבה, שהיה, שבעצם אפשר למהלך הזה לקרות, פרופסור אהרון פלמון, יור מיטל, לנתי אברהמי למנכ״ל, ולפרופסור ניצה דודוביץ', יור הפורום למידה, יו"ר הפורום קידום ההוראה, ששותפה ללא מעט מהלכים שלנו בשנה, שנתיים האחרונות, ואנחנו רואים את זה יותר ויותר, ואנחנו גם שמחים על זה ומקווים להרחיב את זה. ניצה גם נמצאת פה איתנו, וגם שותפה לכתיבה לפרק בספר. טלי דולינסקי ומירה ילין, טלי סטודיו טל עשתה עבודה נהדרת עם הספר, ומירה עריכה נהדרת עם הספר, אז שתיהן גם שותפות למהלך הזה. אז זה הספר וזה הפעילות, ואני מעביר את השרביט לפרט. מעולה. זה 5 דקות בהמשך למה שאלי הציג. אנחנו, כחלק ממרכז המחקר, אנחנו מאוד שמים דגש, גם הספר הוא היבט אחד, אבל אנחנו שמים דגש גם בהיבטים אחרים על הקהילה, כקהילה שעובדת ביחד וחוקרת ביחד ומשתפת פעולה. אתה יכול לעזור לי עם זה? אז הקהילה באמת כציר מניע ומרכזי לפעילות שלנו, שהפעילות הקהילתית היא באמת ברמות שונות של שיתוף. אני רק אדגים כמה דברים, אני אדבר על הבייבי החדש שלנו שאנחנו ממש מקדמים עכשיו בשנה הקרובה. אוקיי, אז הרמות השונות של השיתוף, אנחנו מדברים גם על שיתוף של ידע, על כמו שהצגנו באתר מיטל, ידע שנאסף מהמוסדות השונים, ואנחנו תורמים גם להפצה שלו וגם לעיבוד שלו. דבר נוסף זה באמת, אפשר לקדם, זה הספר, שהספר הוא באמת הרמה, אולי באמת תהליך כל כך ארוך ומשמעותי, גם ברמת שיתוף הפעולה וברמת המחויבות של השותפים לפרויקט הזה. והנושא החדש שאני רק רוצה להציג אותו עכשיו בכמה דקות הוא הנושא של קהילות למידה, שאנחנו מפתחים אותו, התחלנו לעבוד איתו קצת בשנה שעברה, ואנחנו קצת עולים דרגה בפיתוח שלו בשנה הקרובה. קהילות למידה כצוות של מומחים שביחד יוצרים איזושהי
תנועה לטובת הכלל. אפשר להמשיך. הרציונל הוא באמת שיש, אנחנו כן נפתח קול קורא לאנשי מקצוע ובעלי עניין, שיש להם תשוקה סביב נושא מסוים, והם רוצים לבחון אותו באופן משותף, לדון בו, כדי להתפתח גם מקצועית וגם אישית, לעצב פתרונות חדשניים מתוך הצפייה במחקר שקיים ובדיקה של הפרקטיקה שלהם אל מול התיאוריה, להעמיק את הידע וגם את המומחיות באמצעות אינטראקציה מתמשכת, ובאמת התהליך משלב כמה וכמה תחומים, גם חקר, גם דיון, סקירת הספרות הקיימת ובחינה מושכלת של הפרקטיקות שלהם. אז בעצם מה שמשותף לכל הקהילות שלנו הם שלושה אבני דרך, ביסוס של מטרות משותפות, כל קהילה תבנה לעצמה את המטרות שלשמה מהתכנסה, הלמידה היא למידה והתפתחות אישית בסביבה תומכת, אני מגיעה עם הפרקטיקה שלי, עם הבעיות שאני נתקלת בהן בשטח, בוחנת ביחד עם חברי הקהילה אפשרויות לפתרון ומנסה ליישם אותם אחר כך בשטח ומגיעה עם תובנות בחזרה אל הקהילה ובחינה רפלקטיבית של התיאוריה אל מול הפרקטיקה ומה שמתאים לי. אז יש לנו בעצם כאן שלושה כובעים, גם הכובע של הערכת ההוראה בלמידת עמיתים לשיפור ההוראה, גם הכובע של למידה מתוך הקשר של קבוצה שמתמקדת בידע הקולקטיבי של הקבוצה, והכובע השלישי הוא באמת עשייה משותפת, ליצור איזשהו תוצר משותף בסיום התהליך של הקהילה, לכתוב איזשהם המלצות על דגמי הוראה, לזכור מגמות, כיווני פיתוח מומלצים וכולי. הקהילה הראשונה שהנחיתי בשנה שעברה הייתה קהילה בנושא של הוראה מקוונת, שיתופית וחברתית. זה ספוילר לספר, יש לנו שני פרקים ממש נפלאים שמדברים על עבודה בקהילות שיתופיות. מקוונות. הקבוצה נפגשה אחת לחודש, כל מפגש עסק בתמה אחרת. אנחנו אפיינו את הצרכים, את האתגרים שלנו, למדנו ממקרים זה של האחר, וניסינו לבנות איזה שהם פתרונות חדשניים לבעיות שנתקלנו בהם. אלה שתי המרצות שהשתתפו גם בכנס מיטל, עידית שחר מקורס מדעי המחשב של המכינה באוניברסיטה העברית, ומשה גוזמן אלוש שמלמדת סטודנטים לרפואה באוניברסיטת תל אביב, כל אחת מהן דיברה על פרקטיקה אחרת שאותה היא יישמה ושיתפה ביחד עם הקהילה. ורק דבר אחרון, הקהילות שאנחנו עומדים לגבש השנה הזאת מתמקדות בשלושה נושאים, אחת תהיה הוראה בגישת PBL עם מומחית תוכן, דוקטור אורית לה ו מבית ברל, שתוביל את הקהילה הזאת. הקהילה השנייה תהיה הפקת פודקאסטים בהוראה, והקהילה השלישית על הוראה ולמידה במרחבי למידה היברידים, וכל אחת תתגבש ותיצור ביחד את האופי המאוד מיוחד של אותה קהילה. זאת הזדמנות לבקש ולקרוא למי שרוצה להצטרף, אנחנו עוד נפרסם דף באתר מיטל לכל אחת מהקהילות האלה. ואני מעבירה לענת. יופי, תודה רבה. אז אחרי שראינו ככה תמונה מאוד כוללת על מיטל ועל הפעילות של מיטל ועל הפעילות שלנו של קבוצת המחקר, אני רוצה ממש בקצרה לתת איזשהו פתיח לספר שלנו, שבאמת, כמו שתראו, היו בו הרבה שותפים, אנחנו נעבור ממש על התוכנית, אבל אני כן אגיד לכם שאנחנו נהיה בפליפט בוק. מה זה אומר פליפט בוק? אנחנו נתחיל קודם כל עם הכרך השני, ולאחר מכן נעבור לכרך הראשון, יש כאן איזשהו רציונל, אבל לא ניכנס אליו עכשיו. אז מאיפה נולד הרעיון, ולמה בכלל התכנסנו לכתוב, לערוך ספר בנושא הזה, של שילוב של טכנולוגיות בהשכלה הגבוהה? אז מיותר להגיד שכבר משנות ה-90 אנחנו משלבים טכנולוגיות בהשכלה הגבוהה, יש לנו המון עשייה בארץ שקשורה לתחום הזה, אבל מה לעשות, כולנו חוטאים בחטא שאנחנו כותבים באנגלית, ורובנו כחברי סגל, מרצים, חוקרים בארץ את העשייה המקומית, ומפרסמים גלובלית,
ואנחנו החלטנו שזו נקודה שאנחנו רוצים לטפל בה, ואנחנו רוצים להנגיש את העשייה הנהדרת שנעשית פה בארץ, בעברית, לקהל המקומי, ולכן באמת הלכנו וניסינו לרכז, ניסינו והצלחנו, לרכז ולהנגיש את המחקרים הנהדרים שנעשים פה בארץ, לקהילה המקומית, וכשאני אומרת תרומה לקהילה המקומית, זה לא רק בעברית, הספר שלנו ספר פתוח, ברוח המגמות שאנחנו באמת מאמינים בהם, של ה-open, open education, open resources. הספר הזה הוא ספר דיגיטלית פתוח לכולם, ללא תשלום. מי שירצה עותק שיפנה לאלי, זה כרוך בתשלום קטן רק כדי לחסות הוצאות, אבל מעבר לזה הכל פתוח והכל מונגש. אז מה היו המטרות שלנו? אז כבר התחלתי להגיד לכם, רצינו להציג את גוף הידע הקיים פה בארץ, את העשייה שלנו, ורצינו להסתכל על העשייה שלנו מכל מיני היבטים, מחקר, הוראה, פיתוח, תהליכי הטמעה, באמת ניסינו לחשוב על כל כיוון אפשרי, כדי לאפשר לנו איזושהי ראייה הוליסטית לספר הזה, להשמיע קולות, קולות מגוונים, קולות שונים, גם של חוקרים, גם של מרצים, של קובעי מדיניות וכולי, ובאמת המטרה היא שיהיה לנו כאן איזשהו ספר שאולי יצליח לקדם, לא, הקורונה עשתה את זה מאוד יפה, אבל אנחנו התחלנו טרם קורונה, אנחנו התחלנו לגבש את הספר הזה עוד לפני שפרצה כאן המגפה והלצה את כולנו לעבור ללמידה מרחוק. הספר הזה נועד גם למקבלי החלטות, הוא יוכל לעזור לקבל החלטות, החלטות מבוססות נתונים, מבוססות עשייה אמפירית בשטח, וכמובן הקהילה המקומית שאנחנו לא פוסחים עליה. אז קהל היעד הוא מאוד מגוון, אנחנו יכולים לראות מי יכול לקרוא את הספר הזה, מי עשוי להתעניין בספר הזה, זו קהילה מאוד מאוד רחבה, מאוד מאוד מגוונת, קובעי מדיניות, חוקרים, מרצים, מפתחים, מרכזים לקידום הוראה ולמידה, אנשי מערכת החינוך, גם K-12 יכולים ללמוד מעשייה שנעשית בהשכלה הגבוהה, ולקחת את הדברים ולהטמיע אותם ולהתאים אותם ל-K-12. חוקרים במערכת החינוך, מפתחים, גם אנחנו רואים הרבה פעמים אנשים שמגיעים אלינו לעולם החינוך דרך פיתוח פלטפורמות דיגיטליות, לא יזיק שגם הם יקרו את הדברים שחוקרים עושים פה בארץ, על מנת באמת להתאים את הפיתוחים שלהם לקהל המקומי. אז אם אני רוצה לסכם מה היה לנו חשוב, רצינו לשלב מחקר, פיתוח ויישום, אלה שלושה שלבים שאני חושבת שהם מהותיים לעשייה שלנו, אנחנו רוצים להמשיך לקדם את ההוראה המקוונת בהשכלה הגבוהה, להשיג ייצוג של מגוון מוסדות, ותכף אני אראה לכם את המגוון, מגוון מוסדות, מגוון אוכלוסיות, תחומים, ואם אני ממשיכה את הקו של אפרת, המסר הוא באמת מסר של שותפות בין מוסדות ותוך מוסדי, זה גם ממשיך את הדברים שאלי ציין בתחילת הדרך, ובאמת חברנו פה צוות, מותר לי להגיד מובחר, צוות מובחר באמת של אנשים מאוד מאוד מוכשרים, פרופסור אלונה פורקוש ברוך, שגם איתנו, בלי תארים אומרים לי פה. אלונה, גם בשמות משפחה, אלונה, רון, גלעד, מירי, חגית, אלי, אפרת ואנוכי. באמת, אנשים ממוסדות שונים, יש לנו המון אינטרסים משותפים, יש לנו מחקר שבחלקים ממנו הוא גם חופף ומשלים. ואם אני מסתכלת על המגוון של המוסדות השותפים בעריכה, אז בואו תראו את הייצוג של המוסדות של כותבי הפרקים, אני חושבת שבאמת קשה מאוד להתחרות בכזה מגוון, בכזה עושר של מוסדות להשכלה גבוהה עם מאפיינים שונים, כל אחד באמת ייחודי באופי שלו, וזהו, התקבלו 22 פרקים אחרי גם דחייה, וגם הרבה עבודה של עריכה, תכננו ספר אחד, יצא לנו ספר אחד עם שני כרכים, ואם היינו רוצים גם היה יכול להיות השלישי, זה אבל נשאיר לפרויקט הבא, ואני אסיים בלהודות, להודות להנהלת מיטל, פרופסור אהרון, איפה הוא? בזום, אז תודה אהרון, אלי שמואלי, הנהלת מחבה,
עורכי השערים, כותבי הפרקים, באמת פרויקט של המון המון אנשים, אי אפשר היה לעשות את זה לבד, זה לא פרויקט של אדם אחד, וזהו. אני אעביר את השרביט לבאים אחריי. אני רוצה להזמין את פרופסור דוידוביץ', שעומדת, היא בעצם יורית, כתבו לי יור, אז אני רוצה לתקן יורית. יורית קידום ההוראה והלמידה בהשכלה, הפורום של קידום ההוראה והלמידה, והיא תציג לנו את הפרק שהיא כתבה עם פרופסור ודמני, אז בבקשה. אוקיי, שלום לכולם. אז אני אנסה להציג באמת את העניין עצמו, את הפרק שכתבנו, רבקה ואנוכי. וקודם כל צריך להגיד את הברכות. כל פעם שיש ידע חדש, אז אנחנו רואים בו ברכה ורואים בו ערך רב מאוד. אז באמת תודה לכל מי שעשה במלאכה הזאת. אני חושבת שמה שמאוד מאוד מיוחד זה שאף אחד לא זוכר, אבל אנחנו בתקופה מאוד מאוד קצרה שבה אנשים, חברי סגל ממוסדות שונים בארץ, תוך כדי תנועה מתארגנים למחקר. פשוט מדהים לראות את התופעה הזאת, ומקייס סטאדי כזה או אחר, בסוף נוצרת איזושהי מגמה, איזושהי אמירה, שהיא באמת חובקת את המוסדות כולם. אז התופעה היא מדהימה, כל אחד לקח את זה ממקום אחר, אז זו תקופה שלא רק שעברנו, והיינו צריכים להוביל במוסדות שלנו, אלא גם התארגנו מבלי שנדבר בינינו למחקרים, וזו תופעה באמת ראויה להערכה. אז תודה על הבמה. אז נדבר קצת, אני אדבר על הפרק שלנו, אבל גם קצת קראתי, הספר עמד לרשותנו והורדנו אותו, אז באמת כמה מחשבות על ההוראה, למידה, גם על הערכה. אנחנו מדברים על ההוראה, אנחנו מדברים על חברי הסגל, על המרצים, אנחנו מדברים על הלמידה, אנחנו בוודאי מדברים על הלומדים, על מה שפניהם, ושזה היה כמובן התכנים, והערכה, הערכה, דמות הבוגר במערכת השכלה הגבוהה. התקופה הזאת היא תקופה שבעצם דרשה מאיתנו לנער את כל מה שידענו וידענו, והיו סימנים לפני כן, זה לא שיום אחד, אבל באמת בבת אחת היינו צריכים להיערך אחרת. והמזדמן, אנחנו היום הרי אנחנו פה מנסים לחזור לקמפוסים, חוזרים לקמפוסים, והמזדמן שהפך לנו למזמן. אז מה למדנו? למדנו הרבה מאוד דברים, אני חושבת שבזה אנחנו לא נחדש, אבל הדברים שבאמת עלו בפרקים השונים. קודם כל למדנו שיש צורך בתכנון, זה תמיד אנחנו יודעים. הסוף מעשה במחשבה תחילה הוא תמיד נכון, אבל בוודאי גם במצבים של אי-וודאות. והאי-וודאות הזאת ממשיכה, תמשיך ללוות אותנו. אני יכולה להגיד לכם, במקום אחר לחלוטין, אצלנו באריאל קלטנו גם, קלטתי לחוג לחינוך, מישהי מאוקראינה שבא אלינו תהיה שנתיים, ובשיתוף עם משרד הקליטה, וזה פשוט מדהים איך הם התנערכו שם, כיוון שהם תקופה ארוכה כבר בתוך הסיפור, ושאלתי אותם, הקורונה הכינה אותנו למצב במשברי שבו אנחנו נמצאים, אז זה פשוט מאוד מעניין, העניין הזה של התכנון גם במצבים של אי ודאות, הוא בדבר שבהחלט התחבר לנו, וכפי שאנחנו אומרים, כבר מ-1970, אנחנו מעדיפים להיות, לעצב את העתיד שלנו כמה שרק ניתן, מאשר להיות מופתעים ממנו. למדנו הרבה מאוד על חוויית הלמידה, זה עלה גם בדברים שלך, ענת, על חוויית למידה, על מרחבי למידה, על פריצת גבולות מסוגים שונים, ושאלנו את עצמנו, אלי היה איתנו בדנמרק, ראינו מרחבי למידה מדהימים, אתה היום בצד במקומות שונים בעולם, אפשר לראות כמה מקום מתפס הנושא הזה של מרחבי למידה, ולא רק הכיתות המסורתיות, יש עם זה הרבה מאוד, יש הרבה מאוד עבודה מה לעשות בהקשר הזה, כולל תקציבים וכולי. מה הערך המוסף שלנו כמוסדות אקדמיים? מה זה בכלל קמפוס אקדמי? מה הערך המוסף שלנו כמרצים? האם באמת המדיום הוא המסר? האם באמת הזום הוא הסיפור הגדול שלנו? יש לנו ערך מוסף אחר? האם הצלחנו להחזיר באמת במוסדות את התלמידים? עושה רושם שכן, אבל מעניין מה ערך מוסף למדנו לתת להם. האם הכיתה שלנו באמת יהיו פעם ונהפוך כולנו לאנשי תקשורת לכל דבר ועניין,
אני רואה לפעמים את הסרטונים שפרופסור גד יאיר שולח לנו, אתם רואים את זה? אז זה פשוט מדהים איך הוא הפך את המשרד שלו, איפה שהוא לא יושב, בכל מקום בעולם למשרד אחד גדול. אם זה טוב ואם זה רע, ספק אם יש דרך חזרה, אנחנו כולנו בסיפור הזה. אז בואו נדבר על המפתחות. איפה המפתחות? איפה מתחילים? אז קודם כל, האם מפתח של חבר הסגל, שהפך ממרצה למורה, למנחה, לחוקר, ממשתמש למשתמש מומחה, וליוצר, ועודנו מדברים חברי הסגל בכל המוסדות, כך אני מאמינה, אני רואה את זה, הם עצמם הופכים להיות ממציאי הפדגוגיה החדשה, בדרכים שונות, ואנחנו יצרנו, אצלנו באוניברסיטה, יצרתי במה של TED, שבו המרצים מספרים על הפדגוגיות שלהם, וכדאי לעשות את זה, זה מדהים לראות מה הם מייצרים, הזמנו את הרקטור לראות, מעניין מאוד לראות איך המרצים, כל אחד בתחום שלו, מייצר את הפדגוגיה, כשהיא נתמכת טכנולוגיה בתחומי התוכן השונים והמגוונים. אם נדבר על התכנים עצמם, האם המפתח הוא בדרכי ההוראה, ושוב, במובן הזה זה נכון שאנחנו מייצרים היום הרבה מאוד ידע דיגיטלי, אבל אני רוצה לומר שהמדיום הוא לא המסר, ואנחנו מדברים הרבה על הוראה נתמכת טכנולוגיה, זה המושג שאני מעדיפה אותו, מאשר למידה דיגיטלית. יש למידה דיגיטלית, יש מוסדות שמתמחים בלמידה דיגיטלית, אבל אנחנו לא נמצאים כאן, ואני יכולה לומר שאנחנו לומדים, למדנו בתקופה הזאת לרקוד טנגו, בצעדים מאוד מאוד ברורים, של בין הפדגוגיה לבין הטכנולוגיה, והרך עברנו גם ביחד בהקשר הזה, אז הטנגו הזה ימשיך ללוות אותנו. המפתחות אצל הלומדים, כן, גם את זה אנחנו יודעים, אנחנו מעבירים את השרביט יותר ויותר ללומדים, ואנחנו צריכים לעשות פה איזשהו שינוי תפיסתי, גם אצל המרצה ובוודאי גם אצל הלומד, הלומדים יותר ויותר צריכים לקחת אחריות, יצרנו סדנאות לסטודנטים, הם קצת הופתעו מזה, להעביר לסטודנטים את האחריות, זה לא דבר של מה בכך, מאוד נוח להם שאנחנו וכולי, הם יכולים לדבר הרבה, אנחנו ותשמחו עלינו, אבל די היה נוח שהמרצים הם שתופסים את ההגה, והנה אנחנו מעבירים להם את השרביט, והם צריכים לעבוד, ומדברים על למידה פעילה וכל מה שקשור בדברים הללו. אז למדנו כך שאנחנו למדנו להתמודד עם הנוכחות של הסטודנטים, האם הם במה שנקרא תסמונת דני דין של הרואה ואינו נראה בדרכים שונות או שהם או שקוראת לזה תסמונת את אנקרי שרואה את אותם בעיניים. למדנו להתייחס לעמדת ההוראה שלנו, איפה אנחנו נמצאים, כמובן דיברנו על תוצרי הלמידה, דרגות חשיבה גבוהות, פתאום שלפנו את בלום עם כל הטקסונומיה המפורסמת, למדנו שזמן זה הרבה והנושא הזה של המאבק, המלחמה, הקרב על הזמן הוא דבר מאוד מאוד משמעותי לסטודנטים שלנו, הם מנהלים כלכלת זמן, האמת היא שכולנו מנהלים כלכלת זמן, למה כדאי לי להגיע, למה לא כדאי לי להגיע, איפה נוח, בהרבה מאוד מחקרים אנחנו רואים את זה, שהסטודנטים מדברים על נוחות, הם מדברים על זול יותר, נוח יותר, אבל בנושא של היחס הבין האישי, היחס האישי כל כך משמעותי, האינטראקציה האנושית מאוד חשובה, וכמובן איפה אנחנו כמרצים פוגשים את האינטראקציה הזאת, אני מניחה שהנושא הזה יעלה, וכמובן למדנו שיש אפשר לעשות דברים נוספים בשיעורים, כמו שיתוף של קולגות וכך הלאה. אז אני לא אכנס לכל הנושאים הללו, של הנושאים הרב ערוצים וכולי, המצגת תעמוד לרשות כולם, אבל אני כן רוצה להתייחס לשני דברים. התפקיד של המרצה שדיברנו עליו, ואני רוצה לומר שבאמת למרכזי הוראה יש פה תפקיד עצום, גדול, בכל המוסדות להשכלה גבוהה. אחד הדברים שאני מברכת עליהם בספרים הללו, גם בספרים אחרים שיצאו, זה שאתם יודעים, בכימיה, פיזיקה לא כולם מבינים. אבל בחינוך כולם מבינים, ובוודאי בחינוך הגבוה, כי רבותיי זה מקצוע, זה מקצוע לכל דבר ועניין, כל מי שהולך לכנסים, כל מי שהולך לעולם הגדול יודע שהנושא הזה הוא נושא
שיש בו הרבה מאוד ידע ויש קהילה ששותפה לנושא הזה. על כן אנחנו מברכים על הפעילות של ראשי המרכזים שבאמת לקחו והובילו את המוסדות עם הידע שלהם. וכמובן הנושא של האינטראקציה החברתית רגשית, שהיא אחד הסיפורים היותר גדולים, יותר משמעותיים. ואולי נסיים בנימה אישית. קשרתי אליו ולאלי אתמול, אחרי שהוא כבר סידר לי כניסה והכל, ואני אומרת לעצמי, יום שלם את הולכת לבלות, זה שורף יום, כן, להיות פה זה שורף יום. אז את מגיעה או לא מגיעה? הרי אני יכולתי להיות בזום עכשיו, לא יכולתי לעשות את זה, אין דבר כזה, יש מחויבות. אז רבותיי, הנושא, ואני שמחה על זה, שמחתי לראות את מירי שלמדה איתי, ושמחתי לראות את אולג'ן ואת האחרים, אז כן, צריך לאתגר את האנשים, גם לא לאבד את האינטראקציה, ושלא נהיה רק רובוטים ומשורבדים לטכנולוגיה, אלא גם נראה אחד את השני בעיניים. תודה רבה. אז אנחנו נתחיל עם הקרח השני. אני רוצה להזמין לכאן את אלונה. אלונה פורפוש ברוך. אלונה ערכה את השער השלישי, שעוסק במדיניות. אלונה כאחת האורחות והמתמקדת בשער של המדיניות תציג דברי פתיחה על השער, ולאחר מכן נעשה זומין לפרק אחד מהשער הזה. אז בבקשה אלונה. שלום לכולם. אני ממש שמחה שאנחנו מתחילים עם הכשרת מורים. זה אומנם נבע גם חלקית מאילוצים, אבל העובדה שאנחנו מתחילים בהכשרת מורים היא גאווה גדולה לכל מי שעוסק בהכשרת מורים, אז היה לי חשוב להגיד את זה. אנחנו בשער השלישי שעוסק במדיניות שילוב טכנולוגיות מידע ותקשורת במוסדות להשכלה גבוהה והכשרת מורים. כשבעצם אנחנו הולכים לפי שלושה מעגלים, מי שמכיר את הלמה, איך ומה, למה צריך בכלל שער בנושא הזה? אז קודם כל אנחנו יודעים שמדיניות מובילה לפרקטיקה, ואם אין מדיניות אז גם הפרקטיקה קצת מבולגנת. אז חשוב שתהיה מדיניות, וחשוב שתהיה מדיניות בתחום התקשוב, כי אנחנו יודעים שהמוסדות להשכלה גבוהה צריכים להיות רלוונטיים, הם צריכים להיות רלוונטיים לעידן המידע. לכן כל העניין של התקופה של הקורונה יצרה גם בז בהשכלה הגבוהה, והעלתה מחדש שאלות לגבי הרלוונטיות של ההשכלה הגבוהה בעידן המידע, נושאים של נגישות והנגשה, ובכלל החיבור של ההשכלה הגבוהה לחיי העבודה, זה עורר גם שאלות מאוד מהותיות, אפילו לגבי באמת עתיד ההשכלה הגבוהה. היו כמה נשיאים של מוסדות להשכלה גבוהה שממש ממש העלו את השאלה הזאת. אז יש לנו פרקים בספר שאני מקווה שלפחות חלקית נותנים איזשהו מענה לעניין הזה. איך עושים את הדבר הזה? איך עוסקים בסוגיות האלה? אז קודם כל יש מדיניות מוסדית. בחלק מהפרקים יש באמת התייחסות למדיניות של מוסד מסוים. אבל גם יש מדיניות שהיא חוצה מוסדות. היא לא רק מדיניות שהיא מקומית, אלא מדיניות שקשורה למל"ג ות"ת, מיטל שמעודדת מדיניות בנושא הזה, מכון מופת בהקשר של הכשרת מורים, וגם משרד החינוך, כי אנחנו, מה לעשות, בחלק מהמוסדות אנחנו גם מכשירים מורים. איך אנחנו מקדמים את העניין הזה של המדיניות? קולות קוראים. לדוגמה, יש קול קורא של אשכולות לימוד של קורסים דיגיטליים, במגוון רחב של תחומי דעת, זה קול קורא של מל"ג ות"ת. ועוד איך אנחנו מחברים, וזה ניצה מה שאת הזכרת קודם, בין קידום ההוראה וטכנולוגיות מידע ותקשורת. אין שום דרך אחרת. אוקיי, אז מה אנחנו עושים בפועל? גם חלק מהמאמרים בשער הזה התייחסו לזה. אז מדובר בהקמה של פלטפורמות דיגיטליות, לאחסון אתרים מלווי קורסים ולשימוש באתרים מלווי קורסים לקורסים מקוונים. יש לנו מחקר אודות ממשקים דיגיטליים,
והשימוש בהם, ויש לנו גם פיתוח בהמשך הדרך, וזה היה בתחילת הדרך, אנחנו מדברים על ממש תחילת שנות ה-2000 עד היום, אבל כמובן גם נושא ההוראה המקוונת והלמידה המקוונת התפתחו, ויש לנו גם קורסים רבי משתתפים, ויש לנו גם אפשרות להנגיש את ההשכלה הגבוהה גם ברמה בין מוסדית, קורסים משותפים, אבל גם הנגשה של ההשכלה הגבוהה לאנשים שהם לא סטודנטים מן המניין, הם לא חלק מהמערך של ההשכלה הגבוהה. ההשלכות הן השלכות רבות, הן השלכות שקשורות להיבטים חברתיים, כלכליים, דמוגרפיים, ממש השלכות שקשורות לשוויון הזדמנויות, ממש ערכים שאנחנו מתייחסים אליהם כערכים לאומיים, נגישות והכלה של אוכלוסיות מודרות. אנחנו מדברים בהקשר של השלכות על שינויים ותמורות בהוראה ובלמידה עצמן, כלומר לא רק ברמה של מקרו, אלא ממש ממש ברמה של שינויים בהוראה ובלמידה. אנחנו משתמשים בידע המצטבר אודות ההוראה והלמידה, כמובן שאנחנו, ההשלכות של זה, אנחנו לומדים מזה ומשנים גם את המיוד וגם את הפרקטיקה, ובהחלט אנחנו, בסופו של דבר השורה התחתונה זה שגם המדיניות של ההשכלה הגבוהה בהקשר של הלמידה המשולבת טכנולוגיה והלמידה המקוונת, וגם בהכשרת מורים, הם שניהם דינמיים. אוקיי, אז קצת על השער השלישי בשתי מילים. אז יש לנו את המאמר הראשון שאתם תראו, אתם תשמעו גם את אולג'אן גולדשטיין מציגה אותו, סקירה של חברי רשת מחקר שעסקה בתהליכי יישום התוכנית הלאומית להתאמת המכללות למאה ה-21. יש תיאור של ממצאים בארבע רמות, מדיניות משרד החינוך, מדיניות המכללות, מדיניות של פיתוח סגלי הוראה והכשרת הסטודנטים. יש לנו, אני לא מזכירה את השמות כי אחר כך אנחנו נזכיר את כל השמות, הטמעת פדגוגיה דיגיטלית בהוראה אקדמית באוניברסיטת תל אביב, מאמר של טל סופר וענת כהן, שעסק בחשיבה האסטרטגית של האוניברסיטה, ממש שני עשורים של שילוב טכנולוגיות מתקדמות בהוראה באמצעות וירטואל טאוק, שהדגש היה על תהליכי ליווי מחקרי וקבלת החלטות מבוססות מחקר. המאמר השלישי, זיהוי ואפיון מנגנון ייחודי לפיתוח ידע מורים באמצעות קבוצות הוואטסאפ של קהילות מורי הכימיה, רות ולדמן ורון בלונדר שנמצאת כאן והייתה אחת מהאורחות. דובר על תרומת קבוצת הוואטסאפ לתהליכי פיתוח ידע מקצועי של חברי קהילת הכימיה באמצעות איזשהו מודל של התפתחות ידע מקצועי ומיומנות של מורים, והייתה התמקדות בשני אירועי שיח לגבי שימוש בהם להוראת כימיה, וזה אפשר תובנות על האופן שבו השיח השפיע על פיתוח הידע המקצועי של המורים. המאמר הרביעי, מה בולם את השימוש בטכנולוגיות למידה בחינוך ומה נדרש כדי לפרוץ את המחסומים, של ידידנו שפי גבעון שנמצא פה וכיבד אותנו בנוכחותו מאושיות התחום. הוא תיאר מתודולוגיה של שילוב כלים טכנולוגיים דיגיטליים בהוראה ובלמידה. הוא תיאר גם נקודות תורפה בשיח השגור בתחום הטכנולוגיות בחינוך, מי שמכיר את שפי יודע שהוא אומר את זה שנים, שיח שמעכב את פיתוח התחום ויישום של הצלחות, והוא דן בתפקידן של מערכות נתונים בהטמעת הטכנולוגיה הדיגיטלית, זה ודאי רלוונטי יותר ויותר היום. המאמר החמישי, הוראה מיטבית בקורסים מקוונים בהכשרת מורים בהשכלה הגבוהה, מאמר שאני כתבתי, שעוסק בשילוב שני היבטים בקידום ההוראה האקדמית, איכות ההוראה וההוראה המקוונת. שוב, אנחנו עדים לחיבור בין השניים, במאמר יש תובנות, תודות התנאים ללמידה מקוונת מיטבית, גורמים מקדמים וגורמים מעכבים, ובאופן כללי מדבר על תפיסות מרצים מצטיינים לגבי ההוראה המקוונת המיטבית. והמאמר האחרון, המאמר האחרון עוסק בהתפתחות מקצועית של מורים שפעילים בקבוצת פייסבוק להוראת הכימיה, שלי רפרון בלונדר, נבחן הידע הפדגוגי טכנולוגי תוכני של מורות לכימיה והמסוגלות העצמית שלהן להשתמש בקבוצות פייסבוק להוראת הכימיה, ויש ייצוג של קצוות מנוגדים של מורים מבחינת מסוגלות עצמית מדווחת וניסיון לשימוש בטכנולוגיה בהתייחס להוראת הכימיה.
אם אתם רוצים לדעת, אני בכוונה לא כתבתי מה הממצאים, אתם תצטרכו לקרוא את הפרקים. אז אתם מוזמנים, ואני רוצה להזמין עכשיו את אולג'אן גולדשטיין, שתציג את הפרק התאמת הכשרת המורים לחינוך במאה ה-21. אתם רואים שמדובר באמת מכותבים רבים, ממכללות רבות, ואולג'אן ודאי תפרט. תודה רבה. אני רוצה להודות על הזדמנות להוציא את המאמר שלנו, את הפרק שלנו בספר הזה, כי המחקר שלנו הסתיים מזמן, ב-2016, כבר הוצאנו את הפרסומים, רוב הפרסומים יצאו באנגלית, וזאת הייתה באמת האפשרות לכתוב משהו הוליסטי על כל ההיבטים של המחקר, ולמעשה אני הרגשתי שזה גם כן אקורד האחרון של המחקר, אבל יש כמובן גם המשכים שכדאי לחשוב ולקדם אותם. תודה. טוב, אז כמו שאלון אמרה, הפרק שלנו עסק בהצגת מחקר, שעסק בהערכת התוכנית הלאומית של התאמת המכללות לחינוך במאה ה-21, ואני מייצגת כאן רשת עמיתי מחקר שכללה 13 חוקרים ממכללות רבות. כן. קצת רקע, בטח אתם כולכם זוכרים שב-2010 הופעילה התוכנית הלאומית להתאמת מערכת החינוך למאה ה-21, ובשנה אחרי כן הפעילו גם תוכנית במכללות. ואנחנו באותה תקופה היינו מיד אחרי מחקר מערכתי שחקר שילוב תקשוב במכללות לחינוך, בארבע מכללות לחינוך, ובעצם החברות שלנו כאן, אלונה ומירי, היו שותפות במחקר הקודם, ואז אנחנו פנינו למכון מופת והצענו שאנחנו מוכנים להמשיך ולעשות הערכה של היישום התוכנית במכללות, והצעתנו התקבלה במכון מופת והתחלנו את המחקר ב-2012, וזה נמשך עד 2015, איסוף נתונים, אחר כך גם כתיבת דוחות. כמו שאמרתי, 13 חוקרים השתתפו בצוות, הם היו נציגי של 8 מכללות לחינוך, ורפרנטית של משרד החינוך שהייתה אחראית על תחום תקשוב באגף להכשרת עובדי הוראה. הנה הצוות שלנו, ממש צוות נהדר, כמו שאתם רואים המכללות היו מפוזרות בכל רחבי הארץ, ורק לציין ששתי חברות שיושבות כאן הן היו גם כן בין המובילות של המחקרים בתחום. מאוד הייתי רוצה להציג כל אחד ואחד, אבל מכיוון שיש לנו קצת לחץ זמן, אז יכול להיות אני אחזור לשקף הזה בהמשך, אם יישאר לי זמן. אבל באמת צוות היה מאוד מגוון, רוב החוקרים היו מומחים בתחום, הובילו תהליכי שינוי גם במכללות שלהם. המחקר שלנו התמקד בארבעה רבדים, אנחנו חקרנו את המדיניות של משרד החינוך, בעצם האגף להכשרת עובדי הוראה, ברמה של מכללות, כן, התייחסנו גם לרובד הארגוני, רובד המרצים ורובד הסטודנטים. המסגרת התיאורטית של המחקר שלנו יצאה מהנחה ששילוב תקשוב בהוראה על ידי סטודנטים מותנה או שמושפע מכמה גורמים, מחמישה גורמים, קודם כל התוכנית הלאומית, הכשרת המרצים להוראה מתוקשבת, תוכנית ההכשרה של הסטודנטים להוראה מתוקשבת, תנאים במכללה ובבתי ספר, וכמובן עמדות הסטודנטים. זאת בעצם המסגרת התיאורטית שלנו. שיטת המחקר הייתה מחקר משולב, ואנחנו התחלקנו לצוותים, כל צוות התמקד באיזשהו רובד של המחקר, אבל שיתפנו פעולה לאורך כל הדרך, גם בפיתוח מתודולוגיה, וגם בעיון בממצאים, בשיתוף רעיונות וידע מקצועי, כמו שאמרתי, הצוות שלנו הם מאוד מאוד יוקרתי מבחינת הידע שצבור בו, יצאו פרסומים ואנחנו ציטטנו אותם בפרק שלנו. היה קושי לאסוף נתונים באמצעות שאלונים, ואנחנו בעצם יצאנו מראש, מכך היה לנו מאוד מאוד חשוב שבצוות שלנו השתתפו מרצים מהמכללות והם עסקו באיסוף הנתונים במקום. זה לא היה איזשהו מחקר שבא עם החוקרים ונכנס למכללות ובדק את מה שקורה שם, אלא
המכללות עצמן היו שותפות בקידום המחקר, ואנחנו קיבלנו תמיכה מראשי מכללות, זה היה גורם מאוד מאוד משמעותי בקידום המחקר שלנו. המדגם שלנו, כמו שאמרתי, 8 מכללות לחינוך, שנכנסו בפעימה הראשונה של יישום התוכנית בשנת תשע"ג, אנחנו הפצנו שאלונים בשני סבבים, בהתחלת התוכנית ולקראת סיומה. כ-600 אנשים ענו לשאלונים בכל סבב, מרצים וסטודנטים. אספנו כמובן רעיונות חצי מובנים עם מרצים, עם בעלי תפקידים במכללות וגם במשרד החינוך. סך הכל 54 רעיונות. עכשיו ממצאים. נתחיל ממדיניות של משרד החינוך, ומירי בדיוק הייתה אחראית על התחום הזה. מתוך הרעיונות עם הראשי מובילי אגף של הכשרת מורים, אז יצא עלה שבסך הכל לא כל כך חשבו בתחילת הדרך על המכללות. כלומר, המכללות היו בעדיפות השנייה, אתה צריך... כנראה, כן, כנראה זאת הסיבה שהמכללות נכנסו בשנה השנייה ורוב התקציבים היו כבר מחולקים בין המוסדות האחרים, ומה שנשאר זה משהו מזערי, 5%, נכון מירי? ובסך הכל באמת זה היה מעט. זה עדויות של המובילי ההכשרת, אגף הכשרת עובדי הוראה. כנקודות חיוביות אני אציין שני דברים. קודם כל, התוכנית הזאת לא פותחה בניתוק מהשדה. אגף להכשרת מורים הזמין את הנציגות של המכללות בפיתוח התוכנית, שהוקמה ועדה שבאמת התעסקה בהכנת המתווה, ושוב, אלונה ומירי שלנו היו גם בתוך הוועדה הזאת, כלומר, אנחנו כל הזמן היינו עם כף על הדופק, עם יד על הדופק. הדבר השני שחשוב לציין, שהאגף להכשרת עובדי הוראה שילב שתי גישות, טופ דאון ובוטון אפ, כאשר לצורך היישום של התוכנית, כאשר טופ דאון בא לידי ביצוי בתקצוב, כל המכללות בסופו של דבר קיבלו תשתיות, כלומר, תקציבים לשדרוג תשתיות, וגם כן הוקם קורס בין מכללתי שנועד להפצת חדשנות. הכוונה הייתה שכל מכללה, הנציגים של כל המכללות ילמדו בקורס הזה, ואחר כך יביאו את הידע שלהם החדשנות פדגוגית ויפיצו את זה במכללות. זה גם כן אחת האסטרטגיות. וההליך של בוטום אפ בא לידי ביטוי על ידי עידוד יוזמות של המכללות. האגף להכשרת עובדי הוראה הפיץ קול קורא למכללות והזמין אותם להגיש תוכנית ליישום של התוכנית הלאומית בהתאם לצרכים של המכללה ובהתאם גם כן לתרבות של המכללה. אז אנחנו יודעים שבין המכללות יש גם חילוניות וגם מכללות דתיות וגם ערביות, כלומר לא הייתה כאן כפייה של ביצוע הטמעה של תוכנית מוכנה מראש על ידי האגף להכשרת עובדי הוראה, אלא הייתה גם כן איזשהו חופש פעולה בידי המכללות. כל זה היה על בסיס תחרותי, כאשר התוכניות האלה נבדקו במשרד החינוך, ואחר כך בהתאם לאיכות של התוכניות הם קיבלו את התקצוב, כאשר המכללות גם התחייבו בהשתתפות בתקציבית. לסיום של הממצאים על מדיניות של משרד החינוך, אנחנו נציין שבסופו של דבר אז מובילי שינוי הם העידו על כך שכן הם רצון, פיוט רצון מתהליך היישום, אבל זה היה באופן חלקי, מכיוון שלא כל המטרות הושגו. למשל, בהתחלה תוכנן איזשהו מבחן הסמכה לבוגרי המכללות, שבדק אמור היה לבדוק את הידע הפדגוגי-טכנולוגי של הסטודנטים, אבל זה לא יצא לפועל, כיוון שהמכללות די התנגדו לזה. עכשיו לגבי הכשרת הסטודנטים,
אז אנחנו גילינו שהיה שיפור ניכר ברוב המדדים של המחקר בהשוואה בין שני סביבי האיסוף הנתונים. לגבי מודלינג על ידי המרצים, אנחנו מצאנו שסטודנטים דיווחו על יותר משימות מתוקשבות, על יותר אתרים מלווי קורס, על ידי יותר קורסים מרחוק בסבב השני של איסוף הנתונים. לגבי גם כן היה שיפור באופן השימוש בתקשוב על ידי סטודנטים, הם לימדו יותר שיעורים מתוקשבים בבתי ספר, וגם השתמשו יותר בדרכי הוראה מפעילות. כממצאים קצת מאכזבים, נציין של שליש מהמדגם של הסטודנטים לא התנסו בכלל בהוראה מתוקשבת, כלומר זה לא היה חובה בתוכנית ההכשרה של הסטודנטים, ודרכי שילוב היו יותר ויותר לחיזוק של הוראה מסורתית. מעט מאוד בעצם שילבו באופן חדשני. עכשיו ניסינו לבדוק מהם הגורמים המנבאים את השילוב תקשוב בהוראה על ידי סטודנטים, וגילינו שיש פה ארבעה גורמים מובהקים. קודם כל מודלינג על ידי המורים מאמנים, זה מאוד מאוד בולט הגורם הזה. מודלינג על ידי המרצים במכללות, היקף ההתנסות של הסטודנטים בהוראה מתוקשבת בבתי ספר והתנאים שהיו בבתי ספר. הממצאים לגבי המרצים בנושא של אופן השימוש בתקשוב, גילינו שיש את העלייה בין שני הסבבים, סבבי איסוף הנתונים, בשילוב חלק מהמשימות. אנחנו בדקנו 18 משימות, מהן 4 משימות, כן, ראינו שיש שם עלייה, למידה ניידת, פתרון בעיות מורכבות, שימוש בוויקי, פורטפוליו דיגיטלי, אבל בשאר דרכי הוראה לא נמצאו שינויים. אוקיי, לא נמצאו שינויים, ואנחנו מסבירים את זה שכנראה בעצם תהליך ההתקדמות נעשה לפני שאנחנו התחלנו לאסוף נתונים, נכון? אז אלונה ככה, מירי הייתה אחראית על הנושא הזה. ואנחנו מסבירים, אם להשוות עם המחקר שאנחנו ערכנו לפני כן, כן גילים שבאמת הייתה שם עלייה משמעותית באוריינות המתוקשבת של המרצים. ושוב, גילינו שנקודות הממצאים המאכזבים, שרק שני שליש מהמדריכים פדגוגיים עסקו בהכשרת הסטודנטים להוראה מתוקשבת. ושוב, זה גם כן תומך במסקנה שזה לא היה חובה בתוכנית ההכשרה, וגם המרצים, מרביתם, השתמשו בתקשוב לחיזוק הוראה מסורתית. הגורמים המדברים את האוריינות הטכנולוגית הפדגוגית של המרצים היו המיומנות השימוש שלהם בתקשור, תמיכה פדגוגית במכללה וגם עמדות שלהם. עכשיו אני כבר מסתכמת, אז בסופו של דבר באופן כללי כן הייתה תרומה של התוכנית הלאומית מכללות, גם בהכשרת מורים וגם בתשתיות, זה היה מאוד מאוד בולט, וגם בתמיכה בפדגוגית במרצים, אבל נשארו אתגרים שחשבנו אז שמאוד חשוב ככה איכשהו לראות איך להתגבר עליהם. לגבי הכשרת הסטודנטים, אז לא הייתה חובה של התנסות בהוראה, זה מה שאנחנו ראינו גם בשאלונים של המרצים וגם בשאלונים של הסטודנטים. ההכשרה הזאת מותנית מאוד במודלינג על ידי מרצים ומורים מאמנים, כלומר אם מורים ומרצים לא משלבים בדרכים חדשניות, אז גם הסטודנטים בעצם נשארו באותו מקום, וזה גם כן מותנה בתנאים בבתי ספר. אם המכללה תשקיע מאמץ בהכשרת הסטודנטים, אבל בבתי ספר שהם מתנסים אין תנאים, אז ברור שלא יצא מזה משהו טוב. והאתגר המרכזי היה לגבי דרכי שילוב תקשוב בהוראה, כמו שאמרתי, גם המורים וגם מאמנים וגם המרצים וגם הסטודנטים שילבו בעיקר בתקשוב לצורכי חיזוק של הוראה מסורתית. היו גם כן אנשים ש
השתמשו בדרכים חדשניות, אבל זה היה מעט. ואז אחרי שסיימנו את המחקר, כתבנו את הפרק, פתאום בקורונה, ואני חושבת, כולם חושבים אולי, שהתקופה הזאת, כל ההתנסות חוויה של למידה מרחוק, בהוראה מרחוק, היא תהיה איזשהו נקודת אבל אנחנו לא יודעים היום, כי בחזרה לשגרה, כך אני מתרשמת, שמצים רבים רוצים לחזור לאיזשהו אזור הנוחיות שלהם ולהישאר שם, ואיכשהו פחות להתקדם, או שאפילו יש להם גם רתיעה, מפני שהחוויה הזאת הייתה די טראומטית, מבחינה רגשית, טכנולוגית, היה הרבה קשיים, נכון? ואז השאלה היא, מה אנחנו עכשיו? מה קורה עכשיו? מאוד מעניין יהיה לדעת כיצד חוויית ההוראה מרחוק בתקופת הקורונה השפיעה על החדשנות פדגוגית-טכנולוגית, ואני מניחה שדווקא זה אחת המטרות של מיטל, נכון? שאתם מתכוונים לערוך מחקרים כאלה, פשוט לערוך מחקר מערכתי כדי שלראות ולהשוות לעבר את מה שקורה היום במצב פוסט-קורונה. תודה. תודה רבה לולז'אן. אנחנו עוברים לשער הבא, ואנחנו עוברים מרמת המקרו-מדיניות לשילוב טכנולוגיות בתחומי הדעת, בדיסציפלינות השונות, ואני רוצה להזמין את רון בלונדר, כדי להציג את השער שלה, ותציגי גם את הדוברת של הפרק. תודה רבה ענת ושלום לכולם. אני יכולה להגיד שאני מאוד שמחה להיות פה באירוע הזה של השקת הספר שעבדנו עליו כל כך הרבה, והוא אפשר לומר שנים, והוא יצא לאור בשני כרכים מהודרים בכריכה רכה. אני רוצה לומר מספר מילים על השער השלישי, לשער הרביעי, רק את המספר אני לא זוכרת, לא את התוכן. כשאנחנו חושבים על הנושא המרכזי של הספר, שהוא טכנולוגיה בהשכלה הגבוהה, אז התמונה הראשונה באמת שעולה לנגד עינינו זה כיתות גדולות ומרצים שעומדים ומדברים בפני הסטודנטים, ואם הם משלבים טכנולוגיה, אז הם עושים את זה במודל של הקורס לארגון החומרים, או אולי משתמשים במצגת וקוראים לזה שילוב טכנולוגיה. אז לפני שאני אמשיך, אני גם רוצה להגיד תודה לשותפה שלי לכתיבת השער, חגית מישר טל, שנמצאת איתנו, שיחד כתבנו את ההקדמה. וכשחשבנו על הסיטואציות של ההשכלה הגבוהה והטכנולוגיה, והדרכים שבה הטכנולוגיה משולבת בהשכלה הגבוהה, השער שלנו הוא יוצא דופן בכך שהוא לוקח את השילוב של הטכנולוגיה לצד אחד קדימה, צד שבו הטכנולוגיה למעשה מגבירה את היכולת שלנו כמרצים ללמד ואת היכולת של התלמידים, הסטודנטים, ללמוד. כלומר, הטכנולוגיה היא לא איזשהו כלי טכני, אלא משהו שמוביל את ההוראה ולמידה למקום אחר. אני רוצה לתת לדוגמה את הפרק שכתבה תקווה עובדיה, שעוסק בניתוח של פתרון שיתופי של דוגמאות במתמטיקה, של בעיות במתמטיקה על ידי מורים. עכשיו, הם השתמשו בסביבה דינמית, שבה בעצם הם יכלו לחקור את הפתרונות על ידי בעצם שינוי הנתונים והערכים בתוך הסימולציות האלה של המתמטיקה, ובצורה כזאת לעשות חקר שיתופי מאוד דינמי של הבעיות הפתורות במתמטיקה. עכשיו, כשחושבים על זה לעומק, זו דוגמה שאי אפשר לעשות בלי הטכנולוגיה, כי אפשר להסתכל על דוגמה סטטית אחת הנייר או על עוד דוגמה, אבל לשנות את דרכי פתרון בצורה דינמית זה משהו שרק הטכנולוגיה יכולה לאפשר לנו. וגם הפרקים האחרים שנמצאים בשער שלנו מציגים איך הטכנולוגיה נותנת למורים, למרצים וללומדים כלי שמאפשר ללמד וללמוד בצורה אחרת. זאת אומרת, מגביר את היכולת שלנו כמרצים. אם זה הפרק
השני, שעוסק בספרות דיגיטלית, ששם גם המדיום עצמו, ספרות דיגיטלית, הוא מדיום שזו תסוגה שלא יכולה להיות קיימת ללא הטכנולוגיה. וזה אימן יונס בעצם מדברת על הקושי בהכנסת הסוגה הזאת לתוך התחומים שנלמדים בתואר בספרות באוניברסיטה, בגלל שאין מספיק מומחים שגם מומחים בספרות, גם מומחים בטכנולוגיה וגם מכירים לעומק את הסוגה הזאת שנקראת ספרות דיגיטלית. ובאמת היא מייצגת פה איזשהו קושי שמהווה הרבה פעמים מכשול על שילוב טכנולוגיות ברמות גבוהות בהשכלה גבוהה. כי מצד אחד צריך להיות מומחים בתחומי התוכן, כפי שעוד מעט נראה בדוגמה שנשמע לעומק. מצד שני צריך להיות מומחים בטכנולוגיה, וגם לדעת איך אפשר להשתמש בטכנולוגיה כדי לשפר את ההוראה שלנו במקומות שבאמת זה נחוץ. דוגמאות נוספות בתוך הפרק הזה, זה הפרק של תמר שמיר ענבל ואינה בלאו, שעוסק בכל הלומד באקדמיה ומדברת על האופן שבו כלים טכנולוגיות מאפשרים לסטודנטים להיות מעורבים בתהליך הלמידה ולהשמיע את כולם ובעצם להשפיע על מה שקורה במהלך הקורס. דוגמה נוספת זה ההתנסות של הסימולציות שמתקיימת בבר אילן שנכתב על ידי שירה אילוז ויעקב יבלון, ששם עצם זה שהסימולציות מוקלטות ונידנות אחר כך בתוך הפורום, ההקלטה והעצירה בעצם הרפלקציה המשותפת מאפשרת למידה מעמיקה על סיטואציות בהוראה. והפרק האחרון שאני רק אציג ונשמע עליו לעומק, הוא באמת פרק שממש אני מאוד התחברתי אליו, הוא מדבר על הסטודיו האדריכלי, רגע אני רוצה להגיד נכון את השמות שלכם, וזה פרק שנכתב על ידי הדס סופר ודפנה פישר גברצמן, ובעצם בסטודיו הזה, באמצעות הטכנולוגיה, הסטודנטים יכולים להיכנס ולפסוע בתוך הבניין או הדבר שהם עיצבו מבחינה ארכיטקטונית, ובצורה כזאת שהם נמצאים בעצם בתוך התוכנה הזאת, בתוך הבניין העתידי שהם תכננו, הם יכולים לזהות בעיות עתידיות אפשריות או דברים שהם היו רוצים לשנות, שהם לא רואים כשהם מסתכלים על זה במסך של שני ממדים. אז אני מזמינה את הדס להציג את הפרק הזה יותר לעומק. תודה. טוב, אז אני הדס, אני שמחה לקחת חלק בפרויקט הזה ש... אוקיי, כן, לא רגילה לפורמט הזה. אז אני שמחה לקחת חלק בפרויקט הזה ביחד עם דפנה, אמרו לי בלי שמות משפחה ותארים. אז המחקר הזה נעשה במסגרת לימודי הדוקטורט שלי. היום אני לקראת סיום של פוסט-דוקטורט שממשיך מחקר בלימודי אדריכלות, או איך לומדים, איך מלמדים בסביבות וירטואליות. אז זה מה שאני באה להציג כאן. בעצם זאת שאלת המפתח, ורק שבאמת לשים דגש, ככה זה נראה עכשיו, ככה זה היה נראה בסטודיו של דפנה. אני אסביר יותר על הסביבה הזאת עוד מעט, או על העקרונות של סביבות כאלה, אבל בעצם, כמו שאתם רואים, הסטודנטית והמנחה נטמעות בתוך הפרויקט של הסטודנטית ויכולות לעשות טיול חופשי מאוד מאוד לא מתוכנן. ולהעלות שאלות ולהציע שינויים, וככה הסטודנט לומד. הציוד הזה מאוד יקר, ודורש גם כן מיומנויות הוראה חדשות, וזה מה שהמחקר בא לשאול. למה להשתמש בסביבות כאלה ללימודי ארכיטקטורה? זאת הייתה מטרה כללית. אז כמה מילים קצרות על הסטודיו האדריכלי. הוא נלמד תחת תיאוריית הלמידה המצבית בהנחיות מעצבות מטעם מנחים מומחים, כמובן שיש עוד סטודנטים עמיתים שתורמים, על למידה פעילה, זה מה שהסטודיו מעודד. אני מתנצלת אם הטרמינולוגיה שלי קצת שונה, אנחנו באים מארכיטקטורה, אז לפעמים מה שאתם, יש לכם טרמינולוגיה אחת, ובדיסציפלינה שלנו זה קצת שונה.
אוקיי, אני משתדלת, אני משתדלת. אז הם מתרגלים פעולות, הם לומדים באמצעות תרגול של פעולות בונות ידע בפיתוח פרויקט אדריכלי, והפעולות האלה הן פעולות של תהליך התכנון, הן ניתוח של המצב הקיים, סינתזה, כדי ליצור בעצם מבנה חדש או חלקים חדשים במבנה, והערכה, האם זה מתאים למטרה שלהם, למה שהם רוצים שיקרה בסוף. וככה נראה הסטודיו המסורתי, זאת אומרת, משתמשים באמצעי ייצוג שהם מאוד מוקטנים ומבחוץ, וזה לא נראה כמו מבנה שבסוף זה מה שיהיה, זה הסטודנטים לא רואים. ולכן בארכיטקטורה סביבות וירטואליות הן מאוד מאוד משמעותיות, כי זו ההזדמנות היחידה של סטודנט לראות את הפרויקט שלו בקנה מידה אמיתי. אז זה בעצם, ככה זה נראה בכיתת בסטודיו המסורתי, וככה זה נראה בסביבות וירטואליות מטמיעות. הסוג הזה, ספציפית זה מה שאנחנו קוראים סביבות היברידיות, זה לא אומר שזה משלב זום. היברידי, הכוונה היא שיש הרבה אנשים ביחד באותו חלל, זאת אומרת שזו לא כסדת מציאות מדומה שמקיפה משתמש אחד, ואז יש אפשרות בעצם לחוש תחושת נוכחות בתוך הפרויקט ביחד עם מנחה ועם עמיתים, וזה מאוד משמעותי, כי יש נקודת מבט שהיא זהה לכולם. אז השימוש בסביבות האלה הוכיח את עצמו לפיתוח של רעיונות, לחשיבה מכנסת, לשיתוף פעולה בתכנון בשלבים של רעיונות מוקדמים והבנה מרחבית. יש פה סקר שנעשה על ידי מילובנוביץ' ושותפיה על חקר של סביבות וירטואליות בארכיטקטורה, וכמו שאתם רואים אין הרבה בחינוך. זאת אומרת, דרוש עוד מחקר כדי להבין איך לומדים, איך הסביבות האלה טובות לחינוך. אז אם אני מסתכלת על תהליך הלמידה האדריכלי, אני חיפשתי את יחידת חיפשנו ביחד את יחידת יחידה שהיא מדידה. ואם אפשר להסתכל על זה בתור איזשהו כמו עץ כזה, אז הסטודנטית מייצרת יחידות כאלה של, כמו שאמרנו, פעולות בונות ידע של ניתוח, סינתזה והערכה, והן מובילות לענפים נוספים, וברגע שאנחנו מאפיינות יחידה אחת, אנחנו יכולות למדוד את זה, כמה בעצם הסטודנט, על מה הסטודנטית, מה היא תרגלה, מה היא הספיקה. זאת אומרת, לא את איכות הפרויקט, שהוא חד פעמי, אלא בעצם את איכות הלמידה, התרגול שלו. אז זה בעצם המודל שאנחנו מציעות בפרק הזה, וכל יחידה כזאת, יש לה הרבה קריטריונים, כן? בבת אחת, זה פעולת התכנון, ובאיזו סביבה היא קרתה, האם זה בסטודיו, בכיתה רגילה, או מסורתית, או בסביבה וירטואלית, ואיך התנהל אופן ההנחיה. יש בארכיטקטורה אופנים שונים של, מודלים שונים של הנחיה, אם זה קבוצתי או אישי וכו' וכו'. אני לא ארחיב יותר מדי, זה בפרק. אני ככה אתאר לכם בקצרה את מקרה הבוחן. אני עקבתי אחרי הקורס שלימדה דפנה בטכניון, בפקולטה לארכיטקטורה, שנה שלישית. חמישה סטודנטים שהשתמשו, זה בעצם blended learning environment, שזה במחקרים יותר מאוחרים נמצא מאוד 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 מיטבי ללימודי ארכיטקטורה. אז השימוש בשתי הסביבות האלה היה באלטרנציה, פעם יום אחד פה, יום אחד פה. לאורך כל הסמסטר, עקבתי אחרי סמסטר שלם, וקידדתי את כל פעולות הלמידה באמצעות תוכנת גפי. כאן אפשר לראות פשוט, זה הפלוט של גפי, ולפי צבעים אפשר לראות ממש באופן איכותני כמה יש בוורוד בסביבה של הסטודיו, זה של סטודנטית אחת, וכמה יש בסביבה הווירטואלית, ואפשר גם לראות את החלוקה לפעולות בונות ידע.
אז חוץ מערכה איכותנית, אפשר בעצם לקבל, פשוט לספור אותם, ואפשר לראות כאן מודגש באדום שהיו יותר פעולות בונות ידע בסביבה הווירטואלית. זה אומר שהסביבה הזאת, כמובן במסגרת מגבלות המחקר והמקרה בוחן הזה, זה עודד את הסטודנטים להכין יותר, לעבוד יותר ולתרגל יותר, משמע ללמוד יותר. מה שעוד חשוב לראות זה פעולות מסוג סינתזה, שזה הפעולות הכי חשובות, כי אנחנו רוצים שהם יציעו משהו חדש, שהם יביאו לעולם תכנון חדש. אז יש יותר פעולות כאלה בסביבה הווירטואלית המטמיעה. הסתכלנו רק על הפעולות האלה, וראינו שרובן היו, רובן הוכנו בעצם במודל תלת ממד לחוות אותו בטיול וירטואלי. היו גם, בעצם במעבדה הזאת אפשר לראות גם בדו ממד, אבל הסטודנטים באופן גורף העדיפו את הטיול הווירטואלי. בספר יש גם, בפרק בספר יש גם פירוט על ההישגים של כל סטודנט, ואז לפי זה אפשר מאוד מאוד לעזור, לתת הנחיה שהיא מותאמת אישית. אבל זה אני אשאיר בספר, ויש גם ככה קצת מהרעיונות חצי מובנים שעשינו איתם. אז זה ככה לסיכום, הסביבה הזאת נתנה יותר פעולות בניית ידע, יותר פעולות סינתזה, ויותר פעולות לטיול וירטואלי במודל, תלת ממד. ומה זה נותן המודל הזה? המשכנו לנסות אותו הלאה במחקרים נוספים במסגרת הפוסט-דוק. זה נותן בעצם לתכנן קורסים נוספים שהם מסוג של blended learning environment, כי בעצם גם הסטודיו המסורתי התגלה כטוב לפעולות מסוג ניתוח שהיו מאוד חשובות, אז מאוד מאוד טוב לגרות את הסטודנטים בסביבות שונות. זהו, תודה רבה. התחלתי לזכור את הפרקים, אז באמת הרשת החברתית דווקא עם פוקוס על הבדלים תרבותיים בין סטודנטים גרמנים לסטודנטים ישראלים, סטודנטים ממוצא אתיופי וההשתלבות שלהם בתוך המערכת להשכלה גבוהה, ומקומם של קבוצות דיון מקוונות כמרחב שיכול לתת להם כניסה טובה יותר, לומדים מרחוק, הלמידה מרחוק בסביבה רב תרבותית מקוונת. אנחנו חוזרים שוב לגרמניה וישראל, כאשר ענת ואני היינו עם קבוצות בישראל. באמת בדקנו את התייחסות השונה ללמידה השיתופית המקוונת, וקבוצות הלמידה הקטנות שבנו פרויקטים, ואיך בעצם, מהם בעצם הצורות שבה רואים הסטודנטים השונים את הלמידה הזאת. מוק בסביבה תלת מימד, זה בעצם קורס מוק שכל כולו נעשה בתוך עולם וירטואלי, וגם כאן יש למידה רב תרבותית של סטודנטים ערבים וסטודנטים יהודים, שוב בקבוצות קטנות, וההסתכלות היא סביב הלמידה הרב תרבותית. בריונות מקוונת והשפעתה על ההתפתחות האקדמית, החברתית והרגשית של הסטודנטים. הפרק חושף את ממדי ההטרדה והבריונות המקוונת שקיימת ברשת, במרחב האקדמי, שאני חושבת שאנחנו לא כל כך מודעים לו, ומעלה בעצם הצעות להתמודד איתם. והפרק האחרון הוא בנושא של אוריינות מידע בעידן הדיגיטלי בקרב סטודנטים, וגם הוא עוסק בהבדלים בין סטודנטים ממוצא תרבותי שונה. אז אם אתם רוצים לצלול ולהבין קצת יותר בתחום, אז כדאי לקרוא. אז מה המסר שלנו? בתחום של הרשתות החברתיות אנחנו רואים את הפוטנציאל, מדברים על הבדלים תרבותיים, קבוצות למידה מקוונות שאנחנו כולנו עוסקים בהם, מודלים ללמידה שיתופית בינלאומית, למידה שיתופית בעולם וירטואלי, חוויות, אתגרים טכנולוגיים,
בריונות מקוונת שהזכרנו קודם, והשאלה הגדולה איך מטפלים בזה, והבדלים מגדריים והבדלים תרבותיים בעצמאות חיפוש מידע ברשת. אז יש לנו כאן ככה את הצדדים החיוביים והצדדים השליליים, מצד אחד התעוררות תרבותית, מצד שני גילויי גזענות, יש לנו תקשורת חברתית שהולכת ועולה באמצעות הרשת, ומצד שני בריונות מקוונת. אז בואו נאמר שתפקידה של האקדמיה לקדם את הלמידה הבינלאומית והרב תרבותיות והרב תרבותית ולבלום את הבריונות ואת הגזענות שהעולם הדיגיטלי מאפשר בקלות יתר. אז באמת איפה האקדמיה? אז בואו נאמר שיש כאן ערבוב של עולמות, אנחנו מתחילים לראות את הערבוב בין הזום לעולם הווירטואלי, לחלק האסינכרוני, סינכרוני, איפה כולנו נמצאים בתוך הערבוב הזה, זה אולי חלק שאנחנו עוסקים בו קצת בפרק הזה, אבל אולי יש מקום להרחיב בו ולחשוב על מחקרים נוספים. ובאמת השער הזה מציג את כל ההיבט הזה, הרב תרבותי בקורסים אקדמיים, בסביבה טכנולוגית, וכל הבעיות שנוצרות בעקבות היציאה שלנו, היציאה האקדמית למרחבי הרשת. הפרק שיוצג מתוך המרחב הזה נותן הצצה קטנה למוק בסביבת תלת מימד. משום מה דוקטור אילן חוטר נכבט מתחת לסרטון. עכשיו אני אנסה לעשות לכם שייר לסרטון, ומה שאתם רואים כאן זה בעצם עוגת היום הולדת הגדולה ביותר, שאני ראיתי לפחות, זה עוגת היום הולדת של דוקטור אילן חוטל, חוטר לרגל יום הולדת השישים שלה, אז אני אציג אותה דרך זה, אז אילן את כבר מוזמנת לבוא לבמה. אוקיי, אני מקווה שתוכלו לשמוע. זאת כאילו מסיבה וירטואלית, אבל וזה מה שקרה, זה מדהים. ואני לא יכולה לתאר כמה זה כיף כזה, לראות את כל הברכות וגם, וואו, אני יודעת כמה זה עבודה השקעתם, אני ממש ממש מתרגשת. טוב, אז באורה, לא ראיתי אותך, שלום. אוקיי, אז אתם רואים את העוגה ואת כל החבר'ה כאן. טוב, אז אנחנו לא נגנוב לאילן את ההצגה, נמשיך מיום ההולדת שלה באמת לקורס שהיא הגתה, חיברה וחקרה, אז אנחנו נעשה שר חדש. איך אנחנו מטפחים את כישורי המאה ה-21 אצל הסטודנטים שלנו? אני טוענת שבמקום לדבר על, צריכים לעשות, צריכים לחוות אותם. כמו שאנחנו עושים בתוכנית שלנו. אנחנו חווים חינוך רב תרבותי דרך עמוק, בעולם וירטואלי. אבל קודם כל, בואו נבהיר למה אנחנו מתכוונים בכישורים של המאה ה-21, כדי שנהיה כולנו באותו דף. שיתופיות, תקשורת, חשיבה ביקורתית, יצירתיות. וכמובן, קבלה של השונות התרבותית. מנל ואני צריכות לעזוב אתכם עכשיו. נתראה בקרוב. היי, לאן אתם הולכים? לאן אתם הולכים? איפה אתם? איפה? אני כאן בתל אביב. וואו, איפה אתם? תראו את כל האנשים האלה. וואו. תסבירו לנו איך מפתחים את השיתוף פעולה בתוכנית. בדרך כלל במוק יש מעט משתתפים. שיתופיות ועבודת צוות הם כישורים מאוד חשובים שצריך לחוות אותם, להתאמן עליהם ולעשות עליהם רפלקציה במצבים אותנטיים. בתוכנית, הסטודנטים מחולקים לקבוצות קטנות של שישה, בהם סטודנטים מתרבויות שונות ומקבוצות אתניות שונות. בדיוק כמונו, אנחנו מייצגים דתות שונות, יהדות, נצרות ואיסלאם, וגם ממכללות הוראה שונות. ואנחנו גם פיתחנו את הקורס הזה ביחד. למה שש? זה מספיק גדול שתהיה קבוצה מגוונת ומעניינת, אבל מספיק קטן לאפשר היכרות אחד עם השני ולהרגיש בנוח ביחד. כל קבוצה עובדת בעולם הווירטואלי שלה. המשימות והפעילויות דורשים רמות שונות של שיתוף פעולה. עד ליחידה האחרונה, בקבוצה מפיקה ידיעת חדשות ביחד. הם מתכוננים בעזרת קריאת מידע על הנושא. לאחר מכן, כל סטודנט מקבל תפקיד, צלם, מראיין, מרואיין, והם מקליטים ומצלמים את ידיעת החדשות שלהם ביחד. הסטודנטים מתנסים בכישורים חשובים לחיינו היום,
לדוגמת תיווך והנהגה. כל אחד בתורו מוביל את הדיונים. הסטודנטים לומדים זה מזה, וביחד בונים ידע חדש. טיפיות הוא ודאי אחד הכישלונים המעטים ביותר, אבל שזה עובד. קישור חשוב אחר הוא תקשורת, גם כתיבה וגם קישורים מילוליים. כאן, בעזרת שימוש בעולמות הווירטואליים, המשתתפים מדברים אחד עם השני בעודם מבצעים סימולציות ומשחקי תפקידים ביחד. חלק מהסטודנטים מעדיפים לכתוב, בעוד שאחרים מעדיפים לדבר, כך שזה ממש חשוב שבתוכניות שלנו אנחנו נותנים הזדמנות לכל הסטודנטים לבטא את עצמם. אבל זה לא מספיק רק להתאמן בדיבור ביחד. אנחנו רוצים שהסטודנטים שלנו יוכלו לנהל אימות. להתווכח. לחשוב חשיבה ביקורתית. שיהיו מסוגלים לראות ולהבין את הדעה של האחר. בתוכנית הזאת, אחת הדרכים בה אנו עושים את זאת היא אימות, דיבייט. הסטודנטים כותבים טיעונים בעד ונגד הנושא. אנחנו משתמשים בנושאים אמיתיים. הסטודנטים נפגשים באופן אקראי, משוייכים לבעד או לנגד, ואז הם לוחצים על שעון עצר והאימות מתחיל. בואו נעבור למימניות אחרת, חשיבה ביקורתית ופתרון בעיות. כאן חשיבה לפני ובפנים. כל התוכנית דורשת מהסטודנטים רפלקציה, התבוננות עצמית על מה שהם עושים, רואים, שומעים או חווים. ובנוסף, יש להם הזדמנות לחשיבה בקבוצות בעזרת סרטוני וידאו אינטראקטיביים. מה זה וידאו אינטראקטיבי? הכוונה היא שיש בסרטון הוידאו לא רק שאלות וסקרים, אלא גם שהמשתתפים האחרים של הקבוצה הקטנה רואים את אותו סרטון וידאו כל אחד בזמנו. הם עונים על שאלות ועורכים דיון בנושאים הקשורים לסרטון הוידאו. השתמשנו באפליקציה החדשה שפותחה בישראל שנקראת אנוטו, כדי ליצור את הקבוצות האינטראקטיביות לסרטון הוידאו. ושיתפנו גם מומחים בינלאומיים שהיו מוכנים להופיע כאבטרים. איך אנחנו חופכים את הסטודנטים שלנו ליצירתיות? יצירתיות גם היא אחת המיומנויות של המאה ה-21. כשאנו נותנים לסטודנטים פעילויות מלהיבות ויצירתיות ומרחב הזדמנויות לסיעור מוחין ולשיתוף פעולה, הם הופכים להיות יותר יצירתיים. אנחנו חיים בעולם יותר גלובלי, אף עדיין דעות כתומות וגזענות הם המגמה העלייה. אנחנו צריכים להבטיח שהכישורים שיכולת תרבותיות, מודעות, הכוונה יהיה כוללות. כדי לקבל ולהבין אחד את השני, זה לא מספיק ללמוד עליהם, ללמוד על הבעיות והקשיים אולם הם עומדים. אנחנו צריכים להיות מסוגלים ללכת בנעליהם ולחוות את חייהם. כשאנחנו חווים, אנחנו זוכרים. אם נוכל להטמיע את הלמידה הזאת בכל הקורסים שלנו, אז נוכל לחוות לדוגמה איך ההרגשה כשיש מוגבלות, ולעשות רפלקציה עם חברי הקבוצה. אנחנו יכולים להיות בסימולציה, בה אנו הופכים להיות מישהו אחר, לדוגמה, פליט סורי באירופה, כשאנחנו יכולים לשמוע איך אנשים מתייחסים אלינו ולא מקבלים אותנו. דוגמה אחרת, התוכנית הזו היא להפוך לכבד משקל. האבטר שלנו הופך פתאום למאוד שמן, בעולם בו כולם רזים. החוויה הזאת משאירה לאורך זמן רושם על חיי המשתתפים. זה נהדר, כולם נראים מאוד חמודים שם, אבל יש טכנולוגיות מתקדמות, והן אתם יכולות להתאמן. חשוב לנו שאלפים יוכלו להשתתף בפרויקט, וזה לא מוגבל לאלו שיש להם טכנולוגיה מתקדמת, כך שיש לנו נגישות גבוהה ומדרום. התוכנית שלנו בשלב זה מכילה שלושה קורסים, אנגלית, ערבית ועברית. כמו כן, פיתחנו מערכת תמיכה מתוחכמת כדי להנגיש את הקורס לכמה שיותר אנשים. השקענו בטכנולוגיה ובמדרוג כדי לאפשר רישום, מעקב על האי ולייצר איים נוספים, כך שחוויית הלמידה תהיה אינטימית בקבוצות קטנות. אני רק אגיד שהסרטון הזה הכנו באמת לפני כמעט 3 שנים אחרי הפיילוט של התוכנית, וזה בעצם מה שכתבתי כתבתי את המאמר לפני 3 שנים בעצם. בינתיים פרסמנו 4 מאמרים על הפרויקט, חלק ב-Q1, ואני אספר להם עוד שנייה. והקורס הזה הוא, זה הכנו, הקורס הזה הגיע לגמר של האוסקרים של וולטון, של הקורס הכי טוב בעולם, ביחד עם הרווארד ו-MIT ואנחנו, אבל לא זכינו, אבל הכנו את הסרטון, ושזה עובד, זה כאילו אמיתי, כאילו אני מדברת עם הצוות, חלק מהצוות כאן.
הפיתוח היה 7 מכללות, מורי ואוז'אן היו חלק מזה, וזה קורס שמאז כל שנה אוז'אן מלמדת ב-K, הוא פתוח לכל אוניברסיטה, כל מכללה, הוא נותן נקודת זכות, ונעשה שוב, ואז אני אסביר את המחקר. אחריה, יש לנו אפילו חדר בריחה כהערכה בסיום הקורס. קהל היעד הם סטודנטים במוסדות אקדמיים, מורים, עובדים במגזר הסוציאלי והציבור בכללותו. האם היו שינוי? לאחר 3 קורסים בפיילוט שלנו, אחד בכל שפה, עם 350 סטודנטים, הטסט והנתונים האיכותניים מראים עלייה משמעותית באמפתיה לאחרים, כולל דתות שונות, קבוצות תרבותיות שונות, להט"בים ואנשים בצבע שונה. כמו כן, יש ירידה בדעות קדומות, והשינוי הזה נמשך 8 חודשים לאחר השלמת הקורס. וואו, מדהים. מדהים, באמת, מדהים. באמת. כן. תראו מה שהסטודנטים כותבים. מקס. וואו. לסיכום, אם אנחנו בונים את התוכניות שלנו, כך שתלמידינו לא רק ילמדו את החומר, אלא גם ילמדו לחוש אמפתיה כלפי האחר, אם נצליח לא רק ללמד את מיומניות המחר, אלא אך לעשות זאת, אז העמדות כלפי האחר ישתנו בדעות. היה נהדר לראות את כולכם. בואו לבקר אותנו בעולם הווירטואלי. בואו נראה אתכם מוחאים כפיים. היי, אתה עם החולצה הכחולה. אל תשב ותחייך, תמחא כפיים. אז אני, יש לי רק דקה, איזה 2 דקות, אני, אחד מהמחקרים בעצם כאן, מה שהיה מתאים, אם אנשים הולכים בנעליים של מישהו אחר, מה שיברר שהם גם משנים את הדעות כלפי אנשים, כאילו אנשים כבד משקל וכולי, מה שלומדו בספר, אנשים בתוך כיסאי גלגלים, אלא גם אנשים שלא למדנו, אז כאילו זה נתן להם חשיבה אחרת. וזה הדבר המדהים של האפקט הפרוטאה, שאנחנו משנים, העולם וירטואלי, החוויות שאנחנו חווים, משפיעים עלינו בחוץ. מאמר שאני באמת גאה בו זה על כיסא גלגלים, יש התנסות בתוך העולם כאן שהם בתוך כיסא גלגלים, וההשפעה לטווח ארוך, אני אומרת כמה שנים, אנשים מרגישים שהם היו נכים, ואנחנו מנסים סימולציות, והמון כסף הלכו לסימולציות בתוך מכללות, וזה עובד הרבה יותר טוב והרבה יותר זמן. אנשים מאמינים שהם היו נכים, ויש לנו, הסטודנטים יגידו, הייתי נכה, עד היום אני נכנס למסעדה, אני מיד בודק. כי הם כל כך כעסו כאן, ניסו לעשות מלא דברים שלא הצליחו, והיה גם יחס ממש עוין ולא יפה מאנשים אחרים. יש גם התנסות להיות ערבי פליט, יש גם חרדי. וכל העניין של סימולציות באמת, וגם עשינו עוד מחקר על התמיכה טכנית בקורסים, היה גם עוד מחקר שעשו על הקורס בערבית, ואולג'אן גם עשתה על הקורס שלה עם ההיבריד, שגם נפגשו בכיתה וגם לומדים מקוון. אני נורא אוהבת הקורס, אני ממליצה שתשתתפו, ובעקבות הקורס כתבנו עוד קורס מוק, שזה אנגלית מדוברת, והוא מגיע לרמה פטור באנגלית, וכל קורה בתוך עולם וירטואלי, והתוצאות של המחקר הראשוני כאן, שאנשים מקבלים ביטחון לדבר שלא היה להם לפני כן, וזה פשוט מקום שכיף לדבר באנגלית עם רובוטים ואנשים, ותודה רבה. תודה רבה מירי, אילין. טוב, הגענו לשער האחרון. השער האחרון בעצם מדבר על העולם הפתוח. זה מעניין שהסשן הסוגר זה דווקא פותח. איך לומדים באמצעות חומרי למידה פתוחים ברשת. הפרק, השער הזה בעצם מייצג מגמה שהיא הולכת וגוברת, שהחלה בתחילת שנות ה-2000, כן, שמה לנו? אני לא צריכה רק את השקף הראשון שלי. באמת מגמה שאיתנו כבר מתחילת שנות ה-2000, זה מראה את היציבות שלה, את ההתפתחות שלה, זה לא סתם שיונסקו כבר בשנת 2002 אמר שתנועת החומרים הפתוחים
היא בעצם תנועה שהכי מתאימה לאידיאולוגיה שלהם, של החינוך לכל, השכלה לכל, הרצון הזה לפתוח את עולם ההשכלה, הידע, לא רק לאלה שיכולים להרשות לעצמם להירשם ללימודים אקדמיים, לא רק לאלה שיכולים להרשות לעצמם לפנות את הזמן במהלך השבוע כדי ללמוד. והפרק הזה בעצם מייצג את הטרנדים האחרונים של התנועה הזאת. יש עבר מאוד מאוד עשיר למגמה הזאת של העולם הפתוח, אך אולי באופן לא מפתיע, רוב השאר שלנו מדבר על הטרנד האחרון, שנת 2012 היה ההייפ, של הקורסים המקוונים להמונים, הפתוחים להמון הרחב, מה שאנחנו קוראים לו MOOC, Massive Open Online Courses. אני אשאיר רגע את הפרק הראשון, איתו אני אסכם ואעביר את רשות הדיבור לשני, אבל אם תסתכלו על ארבעת הפרקים האחרים בשער הזה, אז כולם עוסקים במוק, אבל גם בתוך המוק הזה אנחנו רואים את המגוון ואת העושר. הפרק של אורלי שטיינר עוסקת בעולם המשוב, ונרחיב ונאמר המשוב האוטונומי, הפדגוגיה הזאת שיכולה לאפשר לנו מתן משוב באמת ללומדים רבים בו זמנית. אורלי עשתה את המחקר שלה לקורס תכנות, קורס ללימוד קוד, ובאמת הראתה לנו איך אפשר להשתמש במשוב האוטומטי לטובת הלומדים הרבים שלומדים את הקורס הזה. יעל, ענבל ורון לוקחים אותנו לשוב, השער הפותח שלנו, להכשרת המורים, איך משלבים מוקים בהכשרת מורים. גם אילין ומירי הראו לנו את זה בעצם, כי זה קורס שמשתלב בהכשרת מורים, אבל גם פה עשו סקירה מדהימה של העולם הזה, והם פשוט הראו לנו איך אפשר להשתמש במוקים לטובת הכשרת המורים, פיתוח מקצועי של מורים. מאיה ומירי הראו לנו בעצם פן השוואתי, אותו קורס שנלמד בשלוש תצורות, פייס טו פייס, כולנו מכירים, קורס מקוון אקדמי שנלמד בטכניון, וקורס פתוח מקוון, מוק, שניתן בעצם לקהל הרחב וכל אחד יכול ליהנות ממנו, והם עשו מחקר משווה מאוד מעניין, אני מזמינה אתכם לקרוא. אורנה, עורך דין, קצת משהו שונה בנוף האקדמי חינוכי שלנו, אבל אורנה שיתפה אותנו באמת בתובנות, חוויות שהיו לה כתוצאה מקורס מוק שהיא פיתחה בניהול. אני אעביר את רשות הדיבור לשני, תראה לנו משהו מאוד מאוד רחב שעוסק בעולם הפתוח. אני חושבת שכליה. אז באמת הפרק של שני ושלי בשער הזה עסק בשילוב בצד, מידע פתוח עשיר מאוד שעומד לרשותנו, וזה ויקיפדיה וויקידאטה, ואנחנו מראים בעצם איך אפשר לגייס את הפלטפורמות האלה לטובת הלמידה שלנו, גם הפורמלית וגם הלא פורמלית. אני כן רוצה להגיד דבר אחד, רק דקה. מה שאני רק רוצה להגיד, שהעולם הפתוח הזה הוא לא רק בשימוש של הפרי-לרנרס, הוא לא רק בשימוש של הלומדים החופשיים. אנחנו רואים כי גם סטודנטים שלומדים לטובת קרדיט מסלולים שונים באוניברסיטאות ובמכללות, עדיין משתמשים בחומרים פתוחים כדי להשלים את ההשכלה הפורמלית שניתנת להם. הקורונה הראתה לנו במחקרים שנעשו, הראו לנו שיותר משליש מהסטודנטים עשו שימוש גם בחומרים שהונגשו להם על ידי האוניברסיטאות והמכללות, אבל גם השתמשו בחומרים פתוחים ברשת, וזה בהחלט הראה את העוצמה של הדבר הזה. אז שני, בבקשה, חינוך פתוח, משאבי למידה פתוחים וטכנולוגיות מתפתחות, כשמקרה הבוחן שלנו זה ויקיפדיה וויקידאטה. תודה ענת. אז קודם כל באמת הזדמנות להגיד תודה לענת, שבלעדיה כנראה לא הייתי פה. לפני כמעט עשור היא משכה אותי אל טכנולוגיות למידה פה בתל אביב,
ומאז אני ממש בחודש הבא, אינשאללה, פינגרס קרוסט, מגישת הדוקטורט שלי אצל פרופסור רפי נחמיאס. הדוקטורט שלי עוסק בוויקי דאטה, אבל היום אני מאוד שמחה על ההזדמנות הזאת, גם בכלל על זה שיש שער בתוך הספר הזה של טכנולוגיות למידה שעוסק בעולם פתוח, במידע פתוח, לא טריוויאלי כלל בארץ. מאוד שימח אותי שיש כזה שער. וחשבנו, ענת ואני, שיהיה מעניין לכם ולכן לשמוע קצת, לצאת קצת מהביצה שלנו פה בארץ וללכת קצת בזום אאוט למה קורה בעולם, קצת מה זה העולם הזה הפתוח, איך הוא מתקשר לקונטקסט של מה שאנחנו עושים פה, ואז אנחנו קצת נספר גם באמת על המחקר שאנחנו עשינו. אבל אני דווקא רוצה להתחיל מהעולם הרחב, ואנחנו נעשה מין משפך כזה, מין נתמקד לאט לאט. אז אני מתחילה בשקף הזה, כי אני חושבת שזה משהו שאנחנו, בעולם הפריבילגי מאוד שבו אנחנו חיים, לא קולטים אותו ביומיום שלנו, כן? רק בערך חצי מהאנושות מחוברת בכלל לאינטרנט. תעקלו שנייה את המספרים האלה. כן, באופן הולך וגובר כל שנה מצטרפים עוד ועוד אנשים, אבל יש חצי מאוכלוסיית העולם שעדיין לא מחוברת לאינטרנט. שלנו זה דבר נורא טריוויאלי. אנחנו היום גולשים, לכל אחד מאיתנו יש מכשיר, הטלפון שלי שם, אבל יש מכשיר סלולרי שדרכו אנחנו יכולים לגלוש בכל רגע, בכל מקום, להיות מחוברים לידע, אבל זה לא ככה עבור כולם. אז כשהאינטרנט החל לגדול ולהתפתח, גופים כמו יונסקו, כבר ב-2013, התחילו לעקוב אחרי ההתפתחות של האינטרנט ולבדוק את ההשפעות שלה על החיים שלנו, גם בעולם הווירטואלי וגם בחיים האמיתיים. הם פיתחו מין ממש פלטפורמה כזאת, הם קראו לזה אינטרנט יוניברסליטי, והם קבעו מין סטנדרטים, כן? חלק מהם זה ה-Rome principles האלה, שאינטרנט טוב יהיה מבוסס זכויות אדם, הוא יהיה פתוח, הוא יהיה אקססיבל, והוא יאפשר לאנשים שונים להשתתף גם בצריכת תוכן וגם ביצירת תוכן. אחר כך הם שכללו את המודל הזה, וממש יצרו את ה-Internet Universality Indicators, שזה מין איזשהו פריימוורק כללי שממש עוזר לממשלות, למדינות, לבחון עד כמה האינטרנט שלהם טוב ואיכותי. כשכל זה קורה, ב-2018 ה-Indicators, אבל עוד לפני ה-Internet Universality, במקביל יונסקו מתחילים לעבוד על חזון ל-2030, תוכנית אסטרטגית לאנושות ל-2030, הם קוראים לזה ה-SDGs, כן? ה-Sustainable Development Goals. 17 עקרונות של איך תיראה אנושות מוצלחת ב-2030, והפריימורק הזה הוא, אני לא יודעת איך להדגיש את החשיבות שלו, כל בן אדם שיושב פה שניגש לאיזשהו פרויקט באיחוד האירופי, אם הגשתם ERC, אם הגשתם גרנטים באיחוד או גם בארצות הברית, יש הפריימורק הזה של ה-SDGs, הוא משהו שמלווה הרבה מאוד גופי מחקר, הרבה דברים נמדדים עד כמה הם בהלימה ל-SDGs ולעקרונות האלה, אז זה סופר חשוב, לא כל כך נפוץ אצלנו בידיעה בארץ, אבל פריימורק מאוד משמעותי, גם שמשפיע משמעותית גם על עולם המחקר. ואם תשימו לב, ה-SDG מספר 4 שלנו עוסק ב-Education, וכאמור, כל ה-SDG זה מראה עקרונות למה צריך לקרות כדי שב-2030 נהיה עולם נהדר ומושלם, אז לא מושלם, אבל לפחות בשאיפה, מן הסימפטוטה התמידית כזאת לעולם כזה, ו-Quality Education הם אומרים, צריך to ensure inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. זה חלק ממה שהם כותבים על SDG 4, יש כמובן עוד חלקים שלמים, ואגב אני בטוחה שמי שזה מעניין אותו וירצה לקרוא עוד במצגת הזאת, יש כל מיני לינקים, נשתף את המצגות למי שרוצה. וה-SDG 4 שמתעסק ב-Education, ספציפית נותן הילייט לאלמנטים, למושגים שמי שנמצא בתחום העולם הפתוח מכיר אותם היטב, במיוחד בעולם החינוך, open education, open educational practices, open pedagogy, ו-open educational resources, האחרון משאבי לימוד פתוחים בעברית,
שוב, בעולם יש כמויות מטורפות של מחקר על הדבר הזה, בארץ פחות, קצת פחות, יש אנשים שעושים חינוך פתוח, אבל זה פחות איכשהו פוקוס אצלנו עדיין. ואני רק אגיד שיונסקו פה, שכמו שכבר הבנתם, היא איזשהו גוף מאוד משמעותי ב, בוא נגיד, בהתוויית המדיניות של מה זה עולם פתוח ואיך נכון לעשות אינטרנט בכלל, ב-2019 ממש מוציאה הנחיות ברורות. היא קודם כל מגדירה ב-2002 מה זה OERs, כן? מה זה משאבי לימוד פתוחים, ואחר כך ממש מוציאה recommendations לאיך לעשות OERs, איך לייצר OERs, והדברים האלה מאוד משמעותיים, משפיעים על הרבה מאוד אנשים בתחום החינוך הפתוח. אני רק אגיד בהקשר הזה, לפני שאנחנו צוללים לאובי הקורה של מה שאנחנו עשינו במחקר שלנו פה בארץ, אני אגיד שכשאנחנו מדברים על, על open education בכלל, זה חלק מתנועה רחבה יותר שחלקכם מכירים בתור the open knowledge movement, משהו שכולל בין היתר open source, דברים שקשורים ל-open access שחלקכם מכירים בזכות הפרסומים האקדמיים, open culture, open education, open and fair science ו-fair פה זה ראשי תיבות שלא ניכנס אליהם עכשיו, וגם open data. כל הדברים האלה ביחד קשורים לעולם הפתוח, וכולם משפיעים על מה שאנחנו עושים בחינוך. אז מה קורה בישראל? עכשיו שהבנתם את הפריימוורק הגדול הזה של מה קורה בעולם, ומה זה העולם הזה של, של בכלל תנועת הידע החופשי וספציפית חינוך פתוח, אני אגיד שבישראל יש יוזמות כבר מעל 20 שנה חלקן, כמו פרויקט בן יהודה, שבמקרה אני גם קשורה אליו, שעושים הנגשה של ידע, גם ויקיפדיה כמובן, שמנגישה את התכנים שלה ברישיון חופשי, מיזמים כמו הסדנה לידע ציבורי, וכל מיני יוזמות של הספרייה הלאומית, אבל בגדול בגדול, הייתי אומרת שאנחנו בגדול מאחור. אנחנו מאחור בכל מה שקשור למידע פתוח ולחינוך פתוח, לעומת מה שקורה בעולם, וזה, לכן אני כל שמחה שיש לנו בכלל שער כזה, בספר שיוצא על טכנולוגיות ולמידה פה, ואתם, כמו שענת אמרה, אני רק אזכיר שבאמת בשער שלנו אנחנו רואים שני פוקוסים, שני דברים עיקריים שקורים. האחד, הפרק שלנו שעוסק באמת בשילוב ויקיפדיה וויקי דאטה בהשכלה הגבוהה, וארבעה פרקים אחרים על מוקים. אז שער מאוד מעניין, מאוד חשוב, רגע מכונן בעיניי באקדמיה בישראל, שבכלל יש לנו עיסוק בדבר הזה, ואני מקווה שזה צעד ראשון מיני רבים, אבל יש הרבה מה לעשות בהקשר הזה, גם של מקבלי החלטות, גם של אוניברסיטאות כגופים שמנחים, בוא נגיד, מיזמים של מידע פתוח, עידוד של קהל החוקרים וקהל המרצים בקמפוסים, לייצר משאבי לימוד פתוחים עם הסטודנטים שלהם וכו'. אז עד פה הזכירה, ואני רוצה לספר לכם קצת על הפרק שלי ושל ענת, ובפרק שלנו בעצם אני, חוץ מזה שאני חוקרת באקדמיה ומסיימת את הדוקטורט שזה אתם כבר יודעים, אני גם פעילת תוכן חופשי הרבה מאוד שנים, גם ויקיפדית, גם בפרויקט בן יהודה, היום אני גם יושבת בבורד העולמי של קרן ויקימדיה העולמית שמריצה את ויקיפדיה בכל העולם, אז כבוד גדול, והפעילות הזאת של התוכן החופשי והעיסוק במידע חופשי, בוא נגיד, זלגה לתוך הפעילות האקדמית שלי. וב-2013 פתחתי פה בארץ את הקורס האקדמי הראשון שבפקולטה לרפואה, הוא רץ כמעט עשור, שנקרא ויקי רפואה, והוא מתמחה באיך אנחנו בעצם משתמשים בוויקיפדיה כפלטפורמה פדגוגית, כדי ללמד כל מיני מיומנויות את הסטודנטים, וגם כדי לייצר בו זמני תוכן חופשי שאחר כך פתוח גם לקהילת הלומדים שבאים אחרינו, וגם לקהל הרחב, הסטודנטים בקורסים שלי, רק בקורס הספציפי הזה, כן? כתבו בערך 13% מכלל התוכן הרפואי שקיים היום בוויקיפדיה העברית, והערכים האלה נצפו מעל 7 מיליון פעמים על ידי הציבור. אז יש לנו פה ממש קורס אקדמי, for credit, כן, שנותן ממש קרדיט אקדמי בפעם הראשונה, שגם יש לו אימפקט חברתי מאוד מאוד משמעותי. והמהלך הראשון הזה, הניסיון הזה כמובן, קדמו לו דברים אחרים. זאת לא הייתה הפעם הראשונה ששילבנו את ויקיפדיה באקדמיה.
ופה המקום להגיד שהפרק שלנו בעצם סוקר בפעם הראשונה, על פי עד כמה שידוע לנו, כן? זאת הסקירה הראשונה המלאה שיש לנו של פעילות ויקיפדיה בישראל באקדמיה. הפעילות הזאת מתחילה כבר אי אז בשנת 2006 לערך בארץ, והיא מתחילה והיא קורית בשני מודלים בעיקר. מודל אחד של הערכה חלופית, שזה המודל העיקרי, שבו מרצים שמלמדים בשלל תחומים, בעצם מחליטים לשלב מטלה של ויקיפדיה בתוך הקורס שלהם, כלומר לתת לסטודנטים לכתוב ערך, להרחיב ערך, לעשות משהו בוויקיפדיה כחלק מהמטלה בקורס שלהם. זה המודל המשמעותי, העיקרי, שעדיין הכי, גם בעולם הוא הכי נפוץ. והמודל השני, מודל של הערכה, שהיא הערכה עיקרית, שזה הקורס שאנחנו פיתחנו, שאני פיתחתי ואחר כך עבר גלגול, ואנחנו פתחנו קורס שהוא לא רק לפקולטה לרפואה, אלא קורס מלא, שכל הסטודנטים היום לתואר ראשון בקמפוס כאן יכולים לקחת אותו, דרך כלים שלובים, וזה קורס שפיתחתי יחד עם ענת. וב-2018 הקורס הזה עבר עוד איזשהו שדרוג, וכלל בפעם הראשונה גם את ויקי דאטה. ואני אסיים רק בלספר לכם קצת על ויקי דאטה, כי אני חושבת שמרבית הקהל לא מכיר את המיזם הזה. אז ויקי דאטה הוא מיזם שהוא מיזם אחות של ויקיפדיה, הוא קם ב-2012, ממש חגג עשור לפני חודש, וזה בעצם מאגר, סוג של מאגר ביג דאטה, כן? זה מאגר של נתונים מובנים ומקושרים, open link data, מי שמכיר את העולם הזה, זה מאגר שהוא פתוח לציבור ברישיון חופשי, והוא רב לשוני, בניגוד לוויקיפדיה, שיש לנו ויקיפדיות בשפות שונות, ויקי דאטה הוא רב לשוני, והוא כבר מכיל מעל 100 מיליון פריטים שמתוארים. הכוח במאגר הזה הוא שניתן לתשאל אותו ולקבל תשובות בזמן אמת לשאלות שפעם היה לנו מאוד קשה לשאול, ומעבר לזה, כיוון שזו פלטפורמה פתוחה, הרבה מאוד כלים מפותחים על גביה. אז גם כלים, כולל כלים כמו סירי ואלקסה, היום שאתם שואלים שאלה את סירי או אלקסה, סביר להניח שהתשובה שתקבלו לא תבוא מוויקיפדיה, היא תבוא מוויקי דאטה. אז חשוב שיהיה לנו מידע מובנה, היכולת הזאת שלנו לתשאל את המאגר הזה, וגם לעשות ויזואליזציה של המידע משנה לחלוטין את מערך, את הקשר של האנושות עם הידע ברמה מסוימת. היא מאפשרת לנו פתאום ללמוד בלחיצת כפתור, פתאום לקבל ציר זמן של לא יודעת מה, כל החוקרות ממין נקבה לא יודעת מה, בתחום החינוך בישראל. פעם כדי לקבל רשימה כזאת, אם תחשבו רגע על חיפוש בגוגל, אם הייתם צריכים לקבל רשימה כזאת והייתם מחפשות מרצות בתחום החינוך וטכנולוגיות למידה בישראל, הייתם מקבלים אלפי אתרים שאולי מזכירים את המילים האלה, אבל מה שלא הייתם מקבלים זה רשימה מסודרת אמיתית עם שמות של אנשים, או יותר נכון של נשים. ויקי דאטה מאפשר לנו לעשות שאילתות כאלה ולקבל תשובות, וגם לעשות לזה ויזואליזציה, פתאום לראות את זה על ציר זמן, לראות את זה על מפה, די בלחיצת כפתור, וזה די מדהים. פתאום הוויזואליזציה הזאת של המידע מאפשרת לנו לראות אותו, להבין אותו בדרכים חדשות, ופותחת פתח לכל התחום הזה של דאטה ליטרסי, שבשנים האחרונות אנחנו מדברים כבר לא רק על דיגיטל ליטרסי, לא רק על אקדמיק ליטרסי פה באקדמיה, אלא גם על דיגיטל, גם על דאטה ליטרסי, על איך אנחנו יכולים ללמד את הדור הבא של הסטודנטים והסטודנטיות שנמצאים תחת ידינו ויוצאים אחר כך לעולם, איך אנחנו מחנכים אותם להבין בכלל מה זה דאטה, מאיפה הדאטה הזה מגיע, האם הדאטה הזה הוא נכון, הוא מדויק, האם הוא שלם וכולי וכולי. אז יש לזה הרבה מאוד השלכות, ואנחנו, זה הקורס שלנו הראשון, שבפעם הראשונה בעולם featured wiki data, והוא נפתח פה ב-2018, הוא עדיין רץ בכלים שלובים, השנה הזאת היא השנה החמישית שלו, זה ממש המחזור הראשון שלנו רגע לפני הקורונה, והקורס הזה ממש זכה בוויקי דאטה קון, בקונפרנס העולמי של ויקי דאטה, הוא ממש זכה בפרס הדאטה ליטרסי, שזה כבוד גדול לנו, וזהו. זאת הסקירה שלנו ממש בגדול. הפרק שלנו אז כאמור סוקר גם את שילוב ויקיפדיה באקדמיה, גם את שילוב ויקי דאטה באקדמיה,
יש עוד ארבעה פרקים אחרים על מוקים שענת סיפרה עליהם. אנחנו מאחלים לכולנו שיהיה יותר מידע פתוח, יותר נגישות למידע לאנשים, ויותר עיסוק במידע פתוח באקדמיה. תודה רבה לכולם. אז אוקיי, אז אנחנו באמת דוגלים לעמוד בלוחות זמנים, ואני חושבת שכל המציגים באמת עשו את זה בצורה מופלאה. ועכשיו אנחנו עוד יותר מוצלחים, כי אנחנו מסיימים קצת לפני הזמן. אז תודה רבה לכולכם. תודה רבה אלי וכל הצוות של מיטל, תודה לאורחים שלנו, לכותבים של הפרקים שלנו. תודה לקהל שיוריד את הספר, יקנה את הספר, יקבל את הספר ויקרא אותו. להתראות והמשך שבוע נעים. להתראות בספר הבא נאמר לי פה.